שלום לכולם. אנחנו ממשיכים מהסשן הקודם. שנייה אחת, בואו נעשה רק איזה שתי דקות הקדמה ואז נמשיך. אין בעיה. אני מעדיף האמת ששר שאיך קוראים להתחיל, שבור את זה. זה המשך של הסשן הקודם. טוב. אז כמו ששר אמר, קודם כל שלום לכולם באמת, אנחנו ממשיכים מהסשן הקודם, ונוסיף כאן עוד כמה התנסויות היום גם כן ב-AWS, ממש hands-on. לאחר בעצם הרצאה של צער תהיה גם על ה-hands-on, המשך ה-hands-on מהפעם הקודמת, וגם בנושא נטוורקינג ככל שיותיר הזמן. ולאחריו בוריס יעשה הרצאה בנושא S3, בעצם כל הסוגים השונים של הסטורג' שיש ב-AWS, איך משתמשים בהם, מה השימושים השונים. דיברנו על זה קצת בפגישה הראשונה, אבל היום נצלול יותר, נעשה גם hands-on בנושא סטורג' כמובן. עלתה שאלה במהלך השבוע לגבי הנושא של איך מכניסים את הקרדיטים. את זה צריך לעשות דרך כניסה לדשבורד. צר, אתה יכול רגע להיכנס לדשבורד? להיכנס לסער, ליוזר, באקאונט. ואל הבילינג דשבורד. ויש פה קרדיטים. כאן, קרדיט. ואת המספרים, את הפרומו קוד שקיבלתם, אתם מזינים כאן, איפה שהפרומו קוד, וזה עושה לכם כיסוי ל... הוצאה בעצם עד $25, כמו שדיברנו. לשים לב כמובן שבכל סיום שיעור או בכל תרגיל שאתם עושים לבד, אתם מחוקים את כל האינסטנסים או האובייקטים שהקמתם. גם שר וגם בוריס כמובן יראו לכם בסיום כל תרגיל איך למחוק את מה שהיה בו. אז תשימו לב כמובן לדבר הזה, ואנחנו נשתדל כמובן לעבוד כל הזמן על השכבה של הפרי טיר, כך שבכל מקרה גם אם גם דברים שישארו פתוחים בפרי טיר, למעשה הם לא עולים כסף עד לשימוש מסוים, כן? זה לא בלתי מוגבל, אבל אם שכחתם אותם לכמה ימים, אז לא יקרה כלום. ועכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו מעבירים את השרביט לשר, ריבו. לגבי השאלה של איציק, אני לא יודע להגיד לך מה זה עובדת טוב, אני יודע שהיא עובדת. מי שיכול לבדוק את זה, אולי זה בועז או הלל שהיו אחראים על זה. אוקיי, אז בשבוע שעבר דיברנו על, על כל העולם של הנטוורקינג, עשינו אינטרו לעולם של הנטוורקינג ב-AWS, דיברנו על... אולי באמת נראה, דיברנו על VPC, על האדרסינג שאנחנו נותנים, על, על, על סאבנטים שאנחנו יוצרים בתוך, בתוך ה-VPC, על ה-availability zones שיש לנו בתוך ה-region ובתוך ה-VPC, קצת על האדרסינג של IPv6, דיברנו על איך אנחנו עושים ראוטינג, שיש לנו route table, קצת על security group ו-access list, אנחנו ניגע בזה טיפה יותר היום. איך אנחנו יוצאים בעצם החוצה, מחוץ ל-VPC שלנו. ועשינו דמו קטן, שראינו אותו פה. אז בעצם מה שעשינו בדמו הקודם, מי שפספס, הרמנו אינסטנס. אינסטנס בשירות של, שירות מנועל של אמזון, שנקרא EC2, שזה בעצם סוג של virtual machine. השתמשנו בפרי טיר, ב-T2, T3 מיקרו. השתמשנו בדיפולט VPC, שהריג'ן נותן לנו בעצם. בכל הריג'ן שאנחנו משתמשים, יש לנו דיפולט VPC שאמזון יוצרים לנו, ששם יש גם
סאבנטים שיוצרים לנו, ואינטרנט גייטווי שהוא יוצר לנו. כל VPC שאנחנו יוצרים, אז הוא גם יוצר לנו ראוט טייבל ואקסס ליסט. כשאנחנו יוצרים את האינסטנס, את ה-EC2, אנחנו בעצם גם יכולים ליצור security group, כדי בעצם להגן על האינסטנס, מאיזה חוקים אנחנו יכולים להיכנס, יותר נכון, מאיזה IP ומאיזה פורט אנחנו יכולים להיכנס או לצאת מהאינסטנס. ובעצם בסוף נכנסנו עם SSH, עם הקי שיצרנו, נכנסנו לתוך המכונה, ועשינו פינג לגוגל, ואז ראינו שיש לנו גם כניסה למכונה וגם יציאה מהמכונה. ופה עצרנו בגלל הזמן, אז בואו נמשיך. היום אנחנו נעשה, אנחנו בעצם ניצור VPC, ניצור סאבנט, ולא נשתמש בערכים הדפולטיים. אנחנו נצטרך לבחור את ה-availability zone שלנו. אנחנו נצטרך ליצור אינטרנט גייטווי, כי גם זה נוצר באופן דפולטי בדפולט VPC, ואם אנחנו יוצרים VPC משל עצמנו, אנחנו נצטרך ליצור אותו. אנחנו נצטרך להוסיף את הראוט, את הדפולט ראוט, את ה-0000/0, זאת אומרת של כל ה-IP, לראוט טייבל שלנו. ואז נעבור על, על, על דמו אחד, גם ניצור אינסטנס, נתחבר אליו עם SSH, ונעשה פינג לאינטרנט. אחרי זה נדבר קצת על קומפוננטות שיותר מורכבות בנטוורקינג שיש ל-AWS להציע, כמו שאתם רואים, יש לא מעט. אז בואו נתחיל בדמו. אוקיי. אז אנחנו בפריז, בואו נעבור חזרה לשטוקהולם. כמו שאתם רואים פה, יש את הריג'נים שלנו שאנחנו יכולים לבחור. ואנחנו כרגע נמצאים בקונסול הכללי, אוקיי? אנחנו יכולים לחפש VPC כדי להתחבר לשירות של VPC, או שגם אנחנו יכולים ללחוץ על השירותים האחרונים שבעצם השתמשנו בהם, זה הלזהות, אז אנחנו לוחצים על VPC. אנחנו כנראה נראה פה את הדפולט VPC שלנו, אוקיי? שיש לריג'ן הזה. פה יש דשבורד כללי של הדבר הזה, של VPC, בעצם כמה VPC'ים יש לנו בריג'ן הזה, כמה סאבנטים יש לנו, איזה ראוט טייבלים, כמה אקסס ליסטים, כמה סקיוריטי גרופס, וכך הלאה. אז אנחנו ניכנס לתוך ה-VPC'ים עצמם. אוקיי, וכן, אנחנו רואים את הדיפולט. אנחנו זוכרים שהדיפולט בדרך כלל נותן לנו 172.31.0.0/16, שזה 65,000 כתובות פעילות שאנחנו יכולים להשתמש. אוקיי, אז אנחנו ניצור VPC עכשיו, אנחנו נלחץ על Create VPC, וניתן לו שם, נסער טסט, נשמע אחלה שם, ובואו ניתן לו... ניתן לו IP, CIDR בלוק, שזה אמרנו שזה בעצם... הבלוק הראשי שיש לכל ה-VPC, שאחרי זה אותה אנחנו נצטרך לחלק בעצם לתתי רשתות, שזה נקרא סאבנטים. אנחנו לא רוצים IPv6 כרגע, כי זה מחוץ לסקופ של הקורס. אנחנו יוצרים VPC, כל מצוין. אוקיי, אנחנו רואים שיש לנו VPC, יש לנו את השם שלו, שאנחנו נדע מה זה, קיבל את ה-ID, יש לנו CIDR, עכשיו אנחנו צריכים ליצור סאבנט, אוקיי? אנחנו רוצים ליצור סאבנט כי אנחנו רוצים שהאינסטנס הזה יהיה חלק מקבוצת רשתות. אי אפשר ליצור אינסטנס בלי סאבנט. יש לנו סאבנט אחד, יש לנו רשת אחת גדולה שנקראת CIDR בלוק של ה-VPC, ואנחנו צריכים לקחת חלק קטן ממנה שזה נקרא סאבנט. אז אנחנו חייבים סאבנט שיהיה משוייך ל-VPC שלנו. מה שאתם רואים כאן זה סאבנטים דפולטים שיש ל-VPC דפולט. אז אנחנו נעשה Create סאבנט, וגם נקרא לזה סאבנט. ועכשיו הוא נותן לנו אפשרות לבחור. אז פה יש לנו את ה-VPC דיפולט, ופה יש לנו את ה-VPC לפי השם, אנחנו יודעים שזה ה-VPC שאנחנו מתכוונים, וכמו שאמרתי לכם, הוא אומר לנו לבחור באיזה availability zone אנחנו רוצים שהסאבנט הזה יהיה. לריג'ן הזה ספציפית, לסטוקהולם, יש שלושה availability zones, אנחנו נבחר ב-A.
עכשיו הוא אומר לנו מה אתם רוצים שיהיה ה-IPv4 CIDR בלוק של הסאבנט. זאת אומרת שיש לנו CIDR בלוק גדול של ה-VPC, ואנחנו צריכים לגזור מתוך הרשת הזאת את הסאבנט, אז אנחנו נגזור איזה רשת יותר קטנה, של סלש 24, אוקיי? זאת אומרת שכל רשת מ-10.0.0 עד 10.0.0.255 תהיה ברשת שלנו. AWS לוקחים לעצמם שלושה כתובות. כתובת הראשונה זה כתובת הרשת, תמיד, בכל דבר. הכתובת הראשונה זה ה-default gateway, והכתובת השנייה זה לצורכי DNS. אז אנחנו לא נוכל להשתמש בשלושת הכתובות האחרונות, הראשונות, וגם בכתובת האחרונה, שזה ברודקאסט, לא נוכל להשתמש. ואם אני לא טועה, אפילו גם 1-3 כבר הם שומרים אותם לשימוש עתידי. אז אנחנו, קחו בחשבון כשאתם משתמשים, תיקחו תמיד 5 ומעלה. אוקיי, אנחנו רואים שיש לנו סאבנט. עכשיו אנחנו צריכים ליצור אינטרנט גייטווי, כי ל-VPC הזה בעצם אין ממשק יציאה החוצה, אנחנו רוצים ליצור את זה. אוקיי, אז בואו נחפש אינטרנט גייטווי. הנה אינטרנט גייטווי. ויש לנו אינטרנט גייטווי אחד שאנחנו יודעים שהוא משוייך ל-VPC, כי אנחנו יודעים לפי ה-VPC ID שזה ה-VPC ID default שלנו, אם אנחנו לא זוכרים אנחנו תמיד יכולים להיכנס ולראות. ובואו ניצור אחד. אנחנו נעשה create internet gateway, נקרא לו sar test internet gateway, מספיק, ונעשה create. אחרי שאנחנו עושים create, אנחנו בעצם צריכים לעשות לו attach ל-VPC, כי כרגע הוא לא מחובר לשום VPC. תחשבו על זה שאנחנו, כרגע יש לכם VPC אחד או שניים, כשיש לכם עשרות או מאות, אתם צריכים לדעת לאיזה VPC לשייך. אז אנחנו, נותן לנו אפשרות לבחור VPC SAR test, כי לדיפולט כבר יש, אי אפשר יותר מאינטרנט גייטווי אחד, אנחנו נעשה touch. אוקיי. עכשיו אנחנו ניצור, נחזור לדמו הראשון שלנו, ולפני רגע שאנחנו נחזור לדמו הראשון וניצור את האינסטנס, אנחנו צריכים להוסיף ניתוב, זאת אומרת שלא רואים מסך מלא. אז מה רואים? ליאוניד? אוקיי. אנחנו צריכים ניתוב שהאינסטנסים שלנו ידעו בעצם איך לצאת, לאיזה אינטרנט גייטווי הם צריכים לצאת. אוקיי? אז אנחנו משתמשים, כמו שאתם רואים, יש לנו שני טבלאות, אחד ל-VPC הדיפולטי ואחד ל-VPC שיצרנו. אם אנחנו לא זוכרים שוב, אנחנו יכולים ללחוץ על זה, והוא ייתן לנו פה קצת יותר דסקריפשנים, כי יכול להיות לך מספר דאטה סנטרים, או שאתה רוצה להפריד VPCים לפי סביבות. איציק שאל שאלה יפה, למה יכולים להיות כמה VPC? אז תחשוב על זה שיש לך כמה סביבות, ואתה רוצה שסביבת הפרודקשן תהיה VPC אחת, סביבת הטסטים תהיה VPC אחרת. יש כאלה שאפילו מפרידים את זה ברמת אקאונטים, שכאילו כל אקאונט הוא, יש פרודקשן ויש טסטים. יש עוד הרבה סיבות בעצם למה להפריד VPC. תחשוב על כמו על סניפים בעצם, יש לך כמה סניפים. אוקיי? כן, התשובה היא, אנחנו נראה את זה היום ב... הוא גם שאל שאלה אם זה יכול להיות משותף מהצד השני. זאת אומרת, אם הבנתי נכון את השאלה, אם אפשר לדבר בין שני VPCים, וזה חלק מהדמו שאנחנו נעשה במהלך הדמו הזה, במהלך הסשן. אוקיי, אז אנחנו רואים שיש לנו route table, אנחנו רוצים לערוך אותו. אנחנו רואים שיש לנו פה את הראוטס, בטאב ראוטס אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה את הרשת שיצרנו, אוקיי, של כל ה-VPC, ואנחנו יכולים לראות את הסאבנט שמשוייך. מאחר והוא לא משוייך, והוא כותב לכם שהוא לא משוייך לשום מקום, אז הוא משוייך לראשי, למיין. אז אנחנו יודעים שהסאבנט הזה משוייך. אוקיי, אנחנו רוצים להוסיף, מה אנחנו רוצים להוסיף? ניתוב דיפולטי. אמרנו שניתוב דיפולטי זה ניתוב של 0.0.0.0, ואנחנו רוצים להוסיף אותו לאינטרנט גייטווי שלנו. אז אנחנו נחפש אינטרנט גייטווי.
והוא נותן לנו השלמה של SAR Test Internet, שזה ה-Internet Gateway שלנו. אוקיי? אנחנו נעשה Save Routes, וכרגע בעצם יש לנו את כל שלושת השלבים של ממשק יציאה החוצה. אוקיי? יש לנו Internet Gateway, יש לנו Route, ויש לנו, עכשיו אנחנו צריכים גם את ה-Instance, ואז אנחנו נוכל באמת לצאת כמו שצריך החוצה. אוקיי, אז בואו ניצור, מי שזוכר איך יוצרים Instance, אנחנו הולכים ל-Services, ואנחנו יכולים לבחור EC2, או שאנחנו יכולים לחפש EC2, איך שנוח לכם. ואנחנו נראה פה את הדשבורד של האינסטנסים שיש לנו. אין לנו אינסטנסים, אז אנחנו עכשיו ניצור אחד. אוקיי, אז בואו נעשה launch instance. מי שפספס את זה פעם קודמת, שימו לב, זה בדרך כלל הדבר הכי בסיסי שעושים ב... הדבר הראשון שעושים באקאונט של אמזון זה ליצור אינסטנס, אז אנחנו שוב בוחרים פה אמזון Machine Image, שזה בעצם ה-Operating System שלנו, שבעצם אנחנו בוחרים איזה מערכת הפעלה אנחנו רוצים לעלות, זה יכול להיות אמזון לינוקס, שהם בעצם יצרו לינוקס משל עצמם, ואנחנו יכולים להשתמש באובונטו, ואתם יכולים לראות מהו Free Tier ומה הוא לא, מה דורש License. שזה עולה כסף. אז אנחנו נשתמש בסורך הדגמה בשביל Amazon Linux CC. אחרי זה אנחנו נתבקש לבחור את הטייפ של האינסטנס, אז אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להשתמש במשהו שהוא חינמי, ו-T3 מיקרו הוא החינמי. אל תשאלו אותי למה T3 ננו הוא לא חינמי שהוא יותר קטן. באמת לא הצלחתי להבין. אבל שוב, אפשר לראות פה את הגדלים המטורפים שאפשר להגיע אליהם מבחינת חומרה. אנחנו פה מרימים שני VCPUs ב-1 ג'יגה רם, אבל אפשר גם להגיע לגדלים הרבה יותר גבוהים. וזה רק ה-General Purpose, יש עוד כל מיני פלייבורים של EC2 שאנחנו יכולים להרים, שהם יותר לקומפיוטינג ול-GPU ול-Memory ול-Networking, ותלוי במה שאנחנו באמת צריכים להרים על זה, אבל כרגע ה-General Purpose מספיק לנו ה-Free Tier. לאחר מכן אנחנו נלחץ Next של ה-Configure Instance Details, ופה בעצם אנחנו מכניסים את ההגדרות, כל ההגדרות של הנטוורקינג שלו, אוקיי? אז אנחנו רוצים לבחור ב-VPC שיצרנו ולא ב-VPC שהדיפולטי שסיפק לנו. מחר יש לנו רשת אחת, אז הוא כבר אוטומטית בוחר אותה, הוא גם אומר לנו כמה כתובות יש לנו, כי הוא יודע כבר לזהות כמה השתמשנו, וכמה שיש ברזרב של אמזון. דרך אגב, אפשר ליצור כבר מפה VPC, ואפשר ליצור מפה סאבנט למי שהתחיל קודם כל להפוך, מי שהתחיל בלהרים אינסטנס, ולא רוצה להשתמש בדיפולט. פלייסמנט גרופ, כל הדברים האלה זה קצת פחות בסקופ של הקורס. שימו לב שיש את ה-IAM רול, שאנחנו נדבר על זה גם קצת היום. אבל יש פה הגדרות מאוד מפורטות של כמה דברים, כמה אפשרויות שאפשר להרים את האינסטנס, שהם באמת למתקדמים. פה אנחנו רואים את הנטוורק אינטרפייס, חייב להיות לנו נטוורק אינטרפייס אחד לאינסטנס, ואנחנו יכולים לבחור את ה-IP שלו, אנחנו יכולים לתת לו 10.0.0.5, כמו שאמרתי לכם שאנחנו, עדיף שניקח מ-5 ומעלה, כי הוא עושה לנו רזרבות לכמה ראשונים, או שאנחנו יכולים פשוט למחוק ושהוא ייתן לנו DHCP כלשהו. אז בואו נשאיר את ה-DHCP, ונעשה Add Storage, ב-Ad Storage אנחנו גם נשתמש במשהו, בדיפולט שהוא נותן לנו שזה 8 ג'יגה של ה-EBS. EBS זה בעצם ה-Elastic Block Storage של EC2. כל EC2 צריך שיהיה לו Elastic Block Storage, שבעצם שם יושבת כל המערכת הפעלה, תחת המאונט הזה של DevXVDA. ויש כל מיני טייפים של EBSים מבחינת ביצועים, ויש לה איזה תמחור שונה, אוקיי? Network Interface, איציק, זה כרטיס וירטואלי. כן, אתה יכול לשייך כמה כרטיסים לתוך אינסטנס אחד. אוקיי? שימו לב שאתם מרימים לצורכי ניסיון או לצורכי בדיקה או לכל דבר אחר, אתם תשתמשו ב-Delete on Termination, כי אם לא, אנחנו נצטרך אחרי זה למחוק את ה-EBS בעצמנו, כי EBS זה שירות שעולה כסף. אמנם לאורך זמן, כאילו לזמן קצר זה לא עולה הרבה כסף או לא עולה בכלל,
אבל אחרי כמה זמן זה כבר עולה כסף, אני חושב שהנה, עד 30 ג'יגה בייט של EDS זה בפריטיר, אחרי זה אנחנו נצטרך לשלם על זה. שימו לב שאתם עושים delete to termination, כשאנחנו נמחק או אנחנו נשמיד את האינסטנס, הוא ישמיד גם את ה-EBS. בואו נוסיף tag, נוסיף name, ונקרא לזה star EC2, test, ונגדיר config security group. אז security group הוא נותן לנו שתי אפשרויות, או שאנחנו ניצור עכשיו אחד חדש, או שבעצם אנחנו נשתמש באחד קיים. יש אחד קיים לדיפולט. אני כבר אענה על זה, איציק. יש אחד בדיפולט, ויש משהו שאנחנו יכולים ליצור בעצמנו, שהוא נותן לנו ליצור. אז בואו ניצור בעצמנו. אנחנו רוצים להוסיף את האפשרות שיהיה לנו פינג, אז אנחנו נוסיף all ICMPv4 מכל source, בעצם מכל source IP, וניתן description, תמיד נחמד לתת description לכל החוקים שלנו, כי אם מישהו אחר זה יבוא ויראה בארגון מה עשינו, אז שיהיה לו יותר נוח להבין. ונקרא לזה SAR Security. אוקיי. איציק, לגבי השאלה שלך, יכול להיות שיהיה לך כמה כרטיסי רשת, כי אתה רוצה להתחבר למספר סביבות, בעצם גם מספר סאבנטים, אוקיי? דמיין שיש לך שרת שצריך לעבוד עם שני דאטאבייסים שהם עובדים בסאבנטים שונים, אז הוא בעצם, אתה יכול לחבר כמה סאבנטים לאינסטנס אחד. תחשוב אפילו שאתה יכול להרים פה סוג של ראוטר, של כאילו טראפיק שמגיע מצד אחד ויוצא מצד שני, אוקיי? ואתה עושה לו איזה סוג של מניפולציה בדרך. כל מיני אפשרויות. תחשוב, כל דבר שאתה חושב למה שאפשר לעשות נטרוק אינטרפייס בעולם של וימוור או בעולם פיזי, יש אפשרות לעשות את זה גם בנטרוק. מה שכן, אל תשכח שאנחנו לא תומכים וילנים. כאילו, זה לא נתמך פה בסופו של דבר הטאגינג הזה. אז לכן יש צורך באמת בלהרים תמיד רוב הזמן עוד אינטרפייס, נטרוק אינטרפייס. עכשיו, לגבי השאלה של שמואל, כן, security group זה בעצם סוג של firewall, וזה firewall שהוא ברמת האינסטנס, אנחנו נדבר על זה קצת היום, ולגבי השאלה של רמי, אני חושב שיש פתרון, אני לא יודע להגיד לך ספציפית לגבי זה, אוקיי? זה קצת יותר מדי מפורט כדי שאני אוכל לענות לך בשלום. אוקיי, אז אנחנו צריכים לבחור קי, או שאנחנו משתמשים בקי קיים, או שאנחנו יוצרים קי. אז למי שפספס משבוע שעבר, בואו ניצור קי חדש, שר סטוק. נעשה דאונלוד לקי, בעצם זה המפתח שלנו שאיתו אפשר להתחבר ב-SSH למכונה. אנחנו רואים שהוא הוריד לנו פה sarstock.pm, שזה בעצם המפתח שלנו. ואנחנו יכולים לעשות launch instance, view instance, ובעצם נראה את האינסטנסים שאנחנו מקבלים. אוקיי, עכשיו אנחנו קיבלנו רק IPv4 פרטי, אוקיי, אנחנו קיבלנו 10.0.0.191, ולא קיבלנו IPv4 חיצוני, public. למה? כי באופן דיפולטי הוא אומר לנו לעשות, הוא נותן לנו את האפשרות של disable, ומאחר ולא אמרתי לו שייתן לי כתובת חיצונית, אני אצטרך עכשיו להגדיר את זה, אני אצטרך להגדיר Elastic IP, ולתת לאינסטנס Elastic IP. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. Networking Elastic IP. אנחנו נעשה Allocate Elastic IP, ואז אנחנו מבקשים מאמזון פול, שייתן לנו כתובת. אנחנו קיבלנו כתובת פרטית, ציבורית, סליחה. אנחנו נצא לעשות לזה עכשיו Touch, אוקיי? Associate, Elastic IP address, יבקש מאיתנו לאיזה network interface או לאיזה instance אנחנו רוצים לעשות את זה. אז אנחנו יכולים לבחור instance, אנחנו יכולים לבחור network interface.
בואו נעשה אינסטנס, כי יש לנו רק נטוורק אינטרפייס אחד. אם היה לנו מספר נטוורק אינטרפייס בתוך האינסטנס, היינו חייבים לבחור את הנטוורק אינטרפייס. אז יש לנו פה את האינסטנס הזה, ויש לנו את ה-IP private הזה, כי הוא כבר מכיר אותו. נעשה associate, ונחזור ל-EC2 שלנו. לאינסטנס. אוקיי. עכשיו אנחנו רואים שקיבלנו IP חיצוני. בואו נעשה פעון של ונעשה פינג לכתובת, נראה שהיא למעלה. אנחנו רואים שיש לנו פינג לאינסטנס, שזה טוב. עכשיו אנחנו רוצים להתחבר למכונה, אז אנחנו נעשה לה SSH, בעצם זה התחברות למכונה בצורה מאובטחת, יחד עם המפתח, אז CD, זה מפתח נראה לי נמצא ב-Downloads, SSH-I ל-1353-64-136, אנחנו צריכים להגיד לו באיזה יוזר אנחנו רוצים להתחבר אליו, היוזר הדפולטי של לינוקס אמזון, זה EC2 יוזר, ונגיד לאובונטו זה יכול להיות יוזר אובונטו, אוקיי? זה יכול להיות יוזר רוט, יכול להיות כל מיני דברים. לא אמרתי לו, מינוס סי מה? מינוס סי המפתח, שזה סאר סטוק. נקודה פעם. מצא. ועכשיו הוא אומר לי אם אני רוצה להוסיף אותו לפינגר פרינט. אוקיי, עכשיו אני בתוך המכונה. עכשיו רגע אני אענה לשאלות. דוד, T3 זה פרי טיר שהוא במיקרו. יש כאלה שאין להם את האפשרות של T3, יש להם רק את האפשרות של T2. זה מאוד תלוי באמזון לפי מה הם מחלקים את החינם שלהם. שמואל, 10.0.191 זה ה-DCP שקיבלנו, כי אמרנו שאנחנו רוצים לעשות auto-assign ולא static-assign. חשוב מאוד ש... אוקיי, מי שעובד עם פוטי, אז יש פה המלצה. בואו נמשיך. אוקיי, אז אנחנו רוצים לעשות פינג ל-8888, זה שירות גוגל, אנחנו רואים שיש לנו פינג במכונה. אז בעצם אנחנו כאן סיימנו את הדמו השני. מה שעשינו זה בעצם יצרנו VPC, יצרנו סאבנט, יצרנו גם אלסטיק IP, לא במכוון, אבל יצרנו אלסטיק IP, שייכנו אותו למכונה, לתוך הכרטיס רשת הפרטי, אוקיי? וזהו, סיימנו בעצם את הדמו הזה. עכשיו נתחיל, נמשיך קצת עם עוד קצת דברים של נטוורקינג. ואז אנחנו בעצם נראה עוד דמו בסוף של אחד מהקומפוננטות האלה של VPC peering. אוקיי? אז לעולם הנטוורקינג של אמזון, כמובן שזה לא קופסה שחורה שאי אפשר להתחבר אליה, יש המון דרכי התממשקות, אוקיי? ולכל אחת מהם לצרכים שונים. אז יש לנו פה NAT gateway ו-egress only של IPv6, ו-VPN'ים, ו-VPC peering, וכל מיני קומפוננטות, שזה תלוי מאוד בארכיטקטורה שאנחנו רוצים ליצור, או שנדרשת מאיתנו ליצור, ואנחנו יכולים להרים את זה על ידי השירותים שאמזון מספקים לנו. אז בואו נראה חלק מהשירותים המאוד מאוד כלליים שיש לאמזון מבחינת נטוורקינג ל-VPC שלנו. יש לנו שירות שנקרא NAT gateway, שזה בעצם שירות שמבצע NAT, NAT זה בעצם כדי להמיר מספר שרתים או מספר כתובות פרטיות, כמו שיש לנו בעצם בבית, יש לנו ראוטר שמבצע NAT, שיש לו IP1 ציבורי, ויש לו מספר כתובות פרטיות שמשרתות את המחשב שלכם, את הטלפון שלכם, את הטלוויזיה החכמה שלכם, בעצם כל שירות שיש לו IP. אז יש שירות מנוהל שנקרא NAT gateway, ש... יודע לעשות את כל, במקום להרים NAT משל עצמנו, אנחנו יכולים להשתמש בשירות מנוהל. למה זה טוב? כי הוא יודע להיות סקיילבילי, הוא יודע להגדיל את עצמו בהתאם ולהקטין את עצמו בהתאם, ואנחנו משלמים פר הכמות רשומות שיש לו. וזה גם מחירים מאוד מאוד נמוכים.
כשאנחנו משתמשים ב-NAT Gateway, אוקיי? אז חשוב שאנחנו נפריד את הסאבנטים שלנו, שיהיה לנו סאבנט אחד שהוא למטרה שהוא נחשף לאינטרנט, וסאבנטים אחרים שהם לא חשופים לאינטרנט בשום צורה. ואם הם רוצים להיחשף לאינטרנט, או יותר נכון, הם רוצים להוריד עדכונים וכל מיני דברים כאלה, אין להם אפשרות לעשות את זה באופן ישיר. הם מחויבים לעבור דרך ה-NAT Gateway שלנו. בעצם אנחנו נגיד להם שכדי להגיע החוצה, אתם תצטרכו להגיע ל-NAT Gateway כדי שיוציא אתכם החוצה. בראוטייבל שעשינו. אז כמו שאתם רואים, יש לכם פה 0000, תצא דרך ה-NAT Gateway. באותו דבר, כמו שעשינו 0000 לאינטרנט גייטווי, אז תצא ל-NAT Gateway. וככה אנחנו בעצם גם יכולים לספק מספר כתובות, כי יותר נכון, כתובת אחת ציבורית למספר כתובות פרטיות, ולחסוך כסף, כי כתובת ציבורית עולה לנו גם כסף. אפשר לחבר לכתובות ציבוריות של הארגון, את האלסטיק IP, וכן שמואל, סוג של BMZ. אוקיי. יש לנו עוד שירות שנקרא VPN Gateway, בעצם שאנחנו רוצים להרים תצורה היברידית, שהיא נמצאת גם בקלאוד שלנו, שיש לנו גם שירותים שמנוהלים בקלאוד שלנו, כדוגמת AWS, ויש לנו גם שירותים שנמצאים בקלאוד אחר, או בשירות דאטה סנטר מקומי, on-premise, כמו שדיברנו שבוע שעבר. אז אנחנו יכולים להשתמש בשירות שנקרא VPN Gateway, וה-VPN Gateway הזה יוצר IPsec Tunnel, שבעצם זה ערוץ מאובטח, אוקיי? דרך ה-device שנמצא אצל באתר שלנו, הפיזי, או בקלאוד שלנו, ואנחנו מגדירים לו את הדרכי הצפנה בעצם, אנחנו אולי אפילו נראה, אם יהיה לנו זמן, נראה איזה משהו קטן על זה, אז בעצם אנחנו יכולים ליצור פה site-to-site VPN, אוקיי? תחשבו על זה שאתם נראים עם VPN בין שני ציודי סיסקו, בין שני פיירוולים, אותו דבר אפשר להרים בין ה-VPN, בין ה-VPC שלנו, לבין לשאר הארגון שלנו, את הטאנל המובטח הזה, וכמובן להוסיף את הנתובים הרצועים שלנו, שאנחנו רוצים להפיץ איזה כתובות מתוך ה-VPC ואיזה כתובות מתוך ה-on-prem. יש לנו שירות שנקרא VPC peering, שזה כמו VPN, בסופו של דבר זה גם טאנל מובטח, טאנל מובטח שאין לו אפשרות להגדיר את המאפייני הצפנה, זה טאנל שאנחנו צריכים לסמוך על אמזון שעושים לנו את זה באופן מובטח, ובעצם אנחנו יכולים ליצור site-to-site, כמו site-to-site, רק VPC peering, אוקיי? אנחנו בעצם מקשרים את VPC A ל-VPC B. VPC A ו-VPC B יכולים להיות ב-regionים שונים, ואפילו יותר מזה, הם יכולים גם להיות על ידי אקאונטים שונים. זאת אומרת, אם עכשיו יש לכם איזה שיתוף פעולה די גדול עם חברה אחרת, ואתם רוצים לשתף משאבים, או יותר נכון ליצור תקשורת בין המשאבים, אז אפשר לעשות את זה עם VPC peering, אם שניכם מנוהלים ב-AWS כמובן. אז על זה אנחנו נעשה הדגמה קטנה. יש לנו VPN Client Endpoint, שבעצם אם אנחנו רוצים ליצור VPN מתוך המחשב שלנו לתוך ה-VPC, אוקיי? שהוא יהיה חלק מהרשת שלנו. תחשבו על זה שכמו שאתם יושבים באתר הפיזי שלכם ואתם מחוברים רק לדאטה סנטרים שלכם, אותו דבר אתם יכולים לעשות את זה עם VPN Endpoint, אוקיי? במקום לעשות site-to-site, אתם מחברים למחשב, ואחרי זה יש לכם גישה לכל הדאטה סנטרים. ויש לנו שירות שנקרא Transit Gateway. Transit Gateway בעצם נוצר מאחר וכמות השימוש באמזון הלכה וגדלה, ונהייתה באמת אקספוננציאלית, אז נהיו עשרות ומאות VPNים, ו-VPC peering, ויותר מדי התעסקות בכל העולם הזה של טאנלים. אם אנחנו חושבים על זה, אז גם אם VPCA רוצה לדבר עם VPCB, הוא גם צריך טאנל, ו-VPCC ל-VPCB, הוא גם צריך טאנל, וכל הארכיטקטורה של הפול מש מתחילה להסתבך פה, וכמובן שכל אחד מהם צריך לעשות טאנל ל-on-premise. אז Transit Gateway זה כמו hub שמרכז לנו את כל ה-gateways שלנו,
ובעצם כל הראוטינג מתבצע דרכו. הוא קרוס ריג'ן, או קרוס ריג'ן, ככה שאנחנו יכולים בעצם להרים איזו ארכיטקטורה מטורפת שאנחנו רוצים, איזה ארגון מטורף, שיושב גם בכל העולם. אז זה הסוף של המצגת של שבוע שעבר, ובואו נתחיל את המצגת של השבוע. אוקיי, אז פה אנחנו נדבר טיפה יותר, בשמחה, נדבר טיפה יותר על security, מאוד בבסיס של מה שזה נותן לנו ואת האפשרויות ואת השירותים המנוהלים שזה נותן לנו. נעשה התמקדות קצת יותר בעולם של נטוורקינג, כי כבר נטוורקינג אנחנו מכירים, ובוריס אחריי כבר ידבר על בקטים, על שירות הסטורג'ים, אז בעצם שם תוכלו לראות חלק מהדברים שאולי נלמד בהרצאה הזאת. אז קודם כל בואו נבין מה אנחנו הולכים ללמוד. אנחנו הולכים להבין מה הריסק בעצם, נדבר בקצרה כי אני בטוח שכולכם יודעים, וזה לא ישעמם אתכם. קצת טרמינולוגיה, גם אני בטוח שרובכם מכירים. האחריות שיש עלינו והאחריות שיש על אמזון. נדבר קצת על שכבות ההגנה, קצת על שירותים מנוהלים, ואז נראה מה הפתרונות המומלצים שיש לאמזון להגיד, בואו נגיד איך הם אומרים לנו איך לעשות את הדברים כמו שצריך. אוקיי? לא עובד? אוקיי. אז מה הריסק בעצם? מישהו פעם אמר שכאילו הבטחת המידע זה הכל על המידע, אוקיי? זה בעצם, המידע הוא מה שחשוב לנו באמת. המידע יכול, אבל זה לא רק, זה גם כשהשירות שלנו באמת יהיה זמין, אוקיי? אבל כשפורצים לנו לארגון, אנחנו יכולים לאבד את המידע, אנחנו יכולים לדרוש כופר על המידע שנלקח, יכולים לגנוב לנו מידע רגיש, יכולים לתבוע אותנו בעקבות הפריצה על המידע הרגיש הזה, אנחנו מאבדים את המוניטין שלנו, ובסופו של דבר, כל הדבר הזה של הבטחת המידע, מתבטא באובדן כסף מאוד גדול. כאילו, כל אחד ממה שסיינתי עד עכשיו, בסופו של דבר יפגע בנו כלכלית בארגון, אוקיי? אז יש חשיבות, כמובן, שעולה ועולה עם כל העולם של הסייבר והסקיוריטי, שזה התחום הכי חזק היום, וגם באמזון נותנים לזה דגש מאוד חזק. קצת טרמינולוגיה, אוקיי? פילטרינג, כשאנחנו מדברים על המונח פילטרינג, אז אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים לסנן מידע או למנוע גישה למידע, אוקיי? דאטה אינטגריטי, זה כלומר שאנחנו יודעים שהמידע שנשלח הוא אכן המידע שצריך היה להישלח, ולא מישהו אחר עשה לנו שם איזה מודיפיי, איזה שינוי במידע בלי ששמנו לב. אנקריפשן, אנחנו מדברים על הצפנה, בעצם זה להשתמש בשיטה, זה אלגוריתם מתמטי כדי ליצור גישה רק למי שמאפשר את זה, אוקיי? יש המון שיטות, חלקן יותר חזקות, חלקן פחות חזקות, ואנחנו נדרשים לכוח עיבוד כדי להצפין את המידע ולפענח אותו. פויזנינג וספופינג זה שיטה נפוצה בעצם כשאנחנו מרעילים את הרשת, זה אומר שמישהו man in the middle כזה, בעצם הוא גונב לנו את המידע, אוקיי? הוא עושה את זה על ידי חיקוי של האישות, ובעצם אחרי זה עושה spoofing, הוא גם שולח משהו אחר במקום. ו-authentication, זה שאנחנו מאמתים שבאמת מי שצריך לקבל את המידע, יקבל את המידע, אוקיי? זה כמו user וסיסמה, כמו double factor authentication, או multi-factor authentication. יש את כל המונח של CIA, שזה Confidential Integrity and Availability. בעצם אנחנו אומרים שהמידע שלנו צריך להיות זמין, קודם כל זמין, למי שצריך אותו, למי שיש גישה אליו. הוא צריך להיות, כשאנחנו יודעים שזה באמת המידע הזה,
ואנחנו יודעים תמיד מי ניגש אליו ומתי ולמה. וגם צירפתי לכם לינק ככה שמי שרוצה להעמיק יותר קצת במונחים. כשאנחנו מדברים על VPN tunnel, אז ראינו את זה במצגת בשקופית הקודמת, שזה בעצם ערוץ מאובטח שאנחנו דרכו מעבירים מידע מוצפן מקצה לקצה. אוקיי, אז אמזון באו ואמרו, בואו נגדיר מה החלוקת תפקידים שיש לנו ולכם. כי בסופו של דבר אתם רצים על התשתית שלנו, אבל זה לא אומר שכל דבר הוא באחריותנו, אוקיי? אז הם באו ואמרו, אנחנו מנהלים לכם את האינפרסטרקצ'ר, אנחנו מנהלים לכם את התשתיות, אנחנו דואגים לזה שזה יהיה אייסולייט ב-100%, שאקאונטים לא יבלבלו אחד עם השני ולא יקבלו ריסורסים, ולא, גם מבחינת בילינג ולא תחויבו על דברים של אחרים, ולא יהיה לכם גישה לדברים אחרים. גם ברמת הסופטוור הם נותנים לנו סוג של סקיוריטי ברמת הנטוורקינג בין ה-VM'ים שלנו והסטורג' שאומנם הכל יושב פיזית עם עוד הרבה אקאונטים אחרים ככל הנראה, אבל אנחנו יודעים לעשות לכם את האיסוליישן הזה כמו שצריך. הם גם מדברים על מודל שכמה שכבות הגנה שיש להם בתוך הריג' בתוך הדאטה סנטר, ממש ברמה של איפה האנשים יושבים ואיך הם מנהלים את הגישה לכל ארון. אבל הם אומרים לנו גם שלנו יש אחריות לא קטנה, אוקיי? ובסופו של דבר, אם אתם מנהלים virtual machine, ויש לכם ב-operating system פרצות אבטחה, אתם אחראים לפצ'פצ' את העדכון התוכנה כדי למנוע את זה. אתם אחראים שהנטוורק שפתחתם הוא לא יהיה חשוף מדי לעולם. אתם אחראים שהפיירוולים שלכם יוגדרו כמו שצריך. אתם אחראים שהמידע שלכם באמת יהיה נגיש למי שצריך, ושישמיד את עצמו כמו שצריך. הם אומרים לכם, אנחנו משמידים את זה בתקן הכי מחמיר שיש, כדי שאי אפשר יהיה לשחזר את המידע, אבל אם אתם צריכים להשמיד את המידע, זה על אחריותכם. שאלה מאיציק, קרו מקרים? לא יודע. אני יודע שיש הרבה מקרים של פריצות לעננים, והרבה אנשים עושים קריאת ביטקוין, זו כל בלוקצ'יין אחרים, וזה משאבים מאוד מאוד גדולים. כמובן שלמי שיש גישה לאקאונט שלכם עצמו, מישהו שקיבל את היוזר סיסמה שלכם, הוא רשאי בעצם להרים אינסטנסים מאוד מאוד גדולים, שיכולים להגיע לעשרות אלפי דולרים. כמובן שאמזון יטריעו, ויודעים לזהות אם יש לכם שינוי מאוד מאוד חד בארגון, אבל לפעמים שזה נעשה בדרך, בוא נגיד, איטית, ואתם לא קוראים מיילים כמו שצריך, אתם יכולים להגיע לחשבונות מאוד מטורפים, ובגלל זה אני גם ממליץ לכם לשים אלרט, אוקיי, קוסט אלרט, שבעצם אומר לכם שאם חרקתם מתקציב מסוים, תקבלו מייל, מייל על זה, או יש לכם אפשרות לקבל אס-אמס גם על זה. שוב אני חוזר, אז כל מה שקשור לצד שלנו, למידע, זה נקרא Security in the Cloud, אנחנו אחראים בעצם לנהל את הריסורסים, את הנטוורקינג, את הדאטאבייסים, את הפיירוולים, והאחריות היא עלינו. וגם לגבי הרשאות הגישה, כל ה-IAM שראיתם, Identity Access Management, זה גם אחריות שלנו, אוקיי? בגדול מה שהם אומרים לנו, יש לנו אחלה פלטפורמה, אנחנו יודעים שהיא מאובטחת, הכל עליכם. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על שכבות הגנה. כשאנחנו מדברים על מידע, אנחנו בדרך כלל מדברים על מידע בשתי פוזיציות עיקריות, כשהמידע נח וכשהמידע זז. מה זאת אומרת שהמידע נח? אנחנו עכשיו מאחסנים אותו בתוך איזה בקט, בתוך איזה דלי, או בתוך איזה דאטאבייס שהוא לא זז, או שאנחנו בעצם צריכים לשתף את המידע הזה עם ריסורסים אחרים שלנו, אנחנו בעצם מעבירים את המידע הזה לאנשהו, אז אנחנו מתייחסים לדברים האלה בגישות שונות, אוקיי? אז data at rest זה בעצם כשהמידע נח, אוקיי? ופה אנחנו מדברים על זה שאנחנו צריכים לתת הרשאות נכונות למידע, למי שיגיע למידע. את ההרשאות האלה אנחנו יכולים לבצע, ואנחנו צריכים לבצע גם באמצעות IAM, שזה Identity Access Manager,
וסרוויס פוליסי, שבעצם אומר למי ספציפית יכול להיות גישה. וגם איזה גישה, מה הוא יכול לעשות. הוא יכול רק לקרוא, הוא יכול גם למחוק. יש מלא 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 אפשרויות שם, אוקיי? ב-IAM, אולי אפילו נראה את זה קצת במצגת, שאנחנו יכולים לחלק את זה ליוזרים, לגרופ ולרולס בעצם. לאיזה אישויות בתוך הארגון שלנו יכול להיות את הגישה. וכשאנחנו מדברים על אנקריפשן, אנחנו בעצם מצפינים את המידע, כמו שאנחנו יכולים בעצם להצפין גם את הדיסק של הלפטופ שלנו, אז אותו דבר אנחנו יכולים להצפין את המידע שלנו בענן. וזה שוב, זה באחריותנו. יש עוד נושא שנקרא Data in Transit, שבעצם המידע הוא נמצא במעבר, כמו שאמרנו. אז יש כמה גישות, דיברנו על VPC peering, שאנחנו יכולים לשתף את זה בין VPC ל-VPC, והפיר הוא עצמו מובטח. יש VPN, שאנחנו יוצרים נגיד בין ה-on-prem שלנו או cloud provider אחר לבין ה-AWS שלנו, אז אנחנו משתמשים ב-IPsec, שזה חבילה של אלגוריתמים של הצפנות. אנחנו יכולים להפריד את הרשתות שלנו לפאבליק ופרייבט, כמו שראינו עם הנאט, שהנאט שלנו ועוד שרתים שהם מיועדים עבור נגיד פרונט-אנד יהיו בפאבליק סאבנט, וכל הבק-אנד שלנו והדאטה סנטר והדאטאבייסים שלנו יהיו בפרייבט נטוורקס. אנחנו יכולים להגדיר Network Access List, שזה בעצם הסוג של firewall רשתי לסאבנט, אוקיי, עוד מעט נראה בדיוק את ההבדלים ביניהם, אז ככה נוכל למנוע גישה ברמת IP וברמת פורט לדברים, ואנחנו יכולים ליצור VPC Endpoint. VPC Endpoint זה ליצור כמו VPN Tunnel, רק בין שירות של VPC לשירותים שהם מחוץ ל-VPC. כמו S3, מה שתלמדו היום. אז כדי ליצור את הטראפיק הזה, אנחנו רוצים שהטראפיק הזה יהיה מובטח, אנחנו יוצרים VPC Endpoint עבור ה-VPC שלנו. אוקיי, אז בואו נראה עוד קצת רמה. מאחר ואנחנו מכירים קצת נטוורקינג, אז בואו נלמד את השכבות הגנה שיש בתוך התקשורת. פה אנחנו רואים שיש לנו בגדול את ה-VPC, יש לנו את ה-CIDR, ב-VPC יש לנו את ה-Routable, ויש לנו Internet Gateway, פה יש לנו את ה-Endpoint, שלדוגמה, כמו שאמרתי, שיש לכם איזה bucket או S3, אז פה גם יש שירות שנקרא DynamoDB, זה שירות של Database בעצם, שהוא גם Cross-Region יכול להיות, והוא לא חלק מה-VPC שלנו, אז אנחנו נפגש אליו דרך Endpoint, ויש לנו access list ו-security group. אז ה-access list, כמו שאתם רואים, הוא בעצם השוטר שברמת הסאבנט, אוקיי? ובעצם פה אנחנו יכולים להכניס את כל האינסטנסים שלנו שצריכים להוציא את אותו סוג של טראפיק ולקבל את אותו סוג של טראפיק. בעצם אנחנו יכולים לשלוט על איזה ספציפית, איזה תקשורת יכולה להיכנס ולצאת מתוך הסאבנט שלנו. ויש לנו את ה-Security Group, שזה ברמת ה-Instance, אוקיי? שאנחנו מגנים עליו בסט של חוקים של גם מי יכול לפנות עליו ברמת ה-IP, וברמת הפורט, וברמת הפרוטוקול, אוקיי? ויש הבדלים בין Access List לבין Security Group. Access List הוא פרוטוקול, הוא לא פרוטוקול, טכנולוגיה של stateless, וסקיוריטי גרופ זה, שוב, במילה קצרה, מה זה endpoint שאלו? endpoint זה כשאנחנו רוצים לעשות כמו VPN, אוקיי, שערוץ מאובטח בין VPC לבין ריסורס של אמזון, שהוא לא בתוך ה-VPC. יש מספר מועד של ריסורסים כאלה, DynamoDB הוא אחד מהם, גם S3 הוא אחד מהם, ואתה תראה את זה היום, שאתה תרים S3, אם תרצה לחבר את האינסטנס שלך כדי שימשוך קבצים מתוך ה-S3 שלך, שזה שירות הסטורג', ואתה רוצה שהשירות הזה, שזה לא יקרה, שזה לא יעבור דרך האינטרנט, אתה תיצור endpoint, אוקיי? אוקיי, אז דיברנו קצת על network access list ו-security groups. אז
Network Access List הוא טכנולוגיה שהיא stateless, ו-Security Groups stateful. בעצם מה זה אומר stateless ו-stateful? זה אומר שאני אחראי גם על ה-inbound וגם על ה-outbound. זאת אומרת, שאם עכשיו אני הוצאתי עכשיו לצורך העניין תקשורת מפורט 80, לאיזה שירות חיצוני, אני לא צריך לדאוג לזה שהיא תחזור אליי, ואני צריך לפתוח לה את החוק הזה. החוק הזה כבר ידוע שהוא פתוח ברמת היציאה החוצה, אז אני לא צריך לדאוג אליו ברמת הכניסה פנימה. בשונה מ-access list, אוקיי? שאם אני עכשיו אומר, אני רוצה ליצור טראפיק החוצה, אני גם חייב לדאוג לזה שיהיה לי רול כניסה כמו שצריך פנימה. אוקיי, זה הבדל מהותי ביניהם. Security Group אמרנו שהוא מוצמד לסרוויס, לריסורס, אוקיי? ו-Access List מוצמד לסאבנט. Security Group הוא לא ממוספר, בעוד ש-Access List ממוספר, מה זה אומר? ש-Security Group זה פשוט אוסף של חוקים, ואז כשמגיע הטראפיק, ה-Security Group אומר, האם זה חלק מהרולים שלי? כן או לא. Access List בא ואומר, עובר חוק לפי הסדר, ואומר, האם מותר לי להכניס את זה? כן או לא. יורד שכבה הלאה. האם מותר לי להכניס את זה? כן או לא. יורד שכבה הלאה. אם אנחנו עשינו דרופ לכל הנטוורק, בכל התקשורת שלנו בהתחלה, אוקיי? בשורה הראשונה, הוא לא יתייחס לשאר השורות. אז זה הבדל מהותי בין Security Group, נגיד, ל-Access List. Security Group הוא כמו firewall עבור הריסורסים שלנו, כמו שנאמר פה, ו-Network Access List זה עבור Network Filtering, בעצם מה שאנחנו לא רוצים שבכלל ייכנס לנו לתוך הסאבנט. וגם צירפתי לכם אחלה מאמרים שיש לכם פה. זו שאלה טובה. איציק שאל, למה עשו את התנאים מספור בצורה שונה? מי שמגיע מעולם הנטוורקינג, מכיר קצת access list יותר לעומק, וזו שיטה די נפוצה, אוקיי? להגדיר חוקים, מי שיכנס לך לרשת שלך, ברמת הרשת. מי שמכיר סיסקו, זה גם עובד באותו דבר. יש לנו בעצם אוסף של חוקים שהם לפי מספרים, הוא עובר מהמספר הנמוך ביותר למספר הגבוה ביותר, אוקיי? ואז בעצם החוק מתבצע בצורה מספורית. היום כבר פחות משתמשים בצורה מספורית. אנחנו נשתף את המצגות. היום פחות עושים את זה בצורה מספורית, אבל עדיין יש מקומות שמשתמשים ב-access list גם כי זה legacy, אוקיי? וגם כי הם רגילים להשתמש ככה. אז ככה הם החליטו לממש את זה. וחוץ מזה שזה בכלל אחרת מ-Security Group בכל העניין של ה-State, אוקיי? של מה שאני רוצה שייצא ומה שאני רוצה שייכנס. כאילו, תחשוב על זה ש-Security Group, או תחשבו על זה יותר נכון, ש-Security Group זה ברמת ה-Session, אם יצרתי Session, אז אני יודע בוודאות שה-Session הזה יחזור אליי, ב-Access List, אם יצרתי Session, אוקיי? זה לא בהכרח יחזור אליי, אני צריך לדאוג לזה שזה יחזור אליי, ככה אתם גם יכולים לעשות מניפולציה על מה כן יכול להיכנס ומה לא יכול להיכנס. אוקיי. אין לנו עוד הרבה זמן, אז אני אעשה לי קצת להתקדם. יש לנו Data at Rest, אוקיי? דיברנו על זה שהמידע שלנו בעצם יושב, אז כמו Storage, אז אנחנו צריכים לדאוג ל-Permissions ול-Encryptions. עכשיו, מאחר אתם הולכים לראות S3, אז אני לא אעבור איתכם, אבל יש מספר דרכים להצפין, או מספר דרכים של מי שאחראי על המפתחות, אוקיי? S3 נותנים לכם מספר אפשרויות, ואני מקווה שבוריס ייכנס לזה היום איתכם. בלי קשר, אם המפתח שלכם עבד, המידע שלכם לא יכול להיות משוחזר, והוא הלך לאיבוד. ואין שום דרך לשחזר את המידע. אז קחו בחשבון שברגע שיוצרים מפתח, או לגבות אותו כמו שצריך, או לשים לב למי שיש הרשאות לנהל את המפתחות האלה. כי יש הבדל בין הרשאות למי שיכול להשתמש במפתח הזה, ויש הבדל בין הרשאות שמי יכול לנהל את המפתחות האלה, כדי לא למחוק מפתחות. ברגע שאתה מוחק מפתח, הלך המידע. Data in Transit, ראינו, אני אעבור על זה מהר, אז יש לנו שתי דברים עיקריים שאנחנו מדברים על Data in Transit.
יש לנו את כל העולם של הטאנלים, שזה VPN, VPC, VPC Endpoint, VPC Peering, ויש לנו את העולם של TLS, שבעצם אם אנחנו רוצים עכשיו, זה Transport Security Layer, מי שלא מכיר, ובעצם זה נותן לנו שכבת הגנים. עכשיו אנחנו רוצים לגרום לאתר שלנו לעבוד בצורה מאובטחת, אנחנו נעבוד ב-HTTPS, שהוא משתמש בשכבה הזאת של TLS, אוקיי? TLS זה בסופו של דבר אוסף של פרוטוקולים, אוסף של פרוטוקולי הצפנה, וזה מוגדר לפי גרסאות, TLS 1.3 הוא נראה לי הכי נפוצ, כאילו הכי חדשה היום, ואנחנו גם סוג של מתמחים בשירות שנקרא CA, Certificate Authority, ובעצם אנחנו מנהלים את החתימות. מה שאמזון יודעת לעשות זה גם, יש לה שירות של Load Balance, שיודע לעשות בעצם את כל ה... TLS termination, אוקיי? אם יש לנו עכשיו, web server שהוא לא יודע לעבוד את HTTP, אז אנחנו נשים מאחוריו load balance של AWS, שיודע לעשות את ההמרה הזאת, אוקיי? הוא יודע לעבוד HTTPS, והוא הכניס את הטראפיק שלנו HTTP רגיל. אוקיי, אז גם אם יש לכם שירות שהוא עדיין לא עובד HTTPS, אם אתם בוחרים לעבור לענד, תדעו שיש לכם שירות שיכול לעשות לכם את החיים קלים בנושא הזה, שזה נקרא load balancing ב-AWS. אוקיי, דיברנו על ה-IAM קצת, אז בואו נחזור, יש פה, בגדול זה, זה דומה ל-Active Directory, זה נותן לנו לדייל שלושה דברים, בואו נגיד ככה, יש לנו user, יש לנו group ויש לנו role, ה-user הזה בעצם כשאנחנו יוצרים user ב-AWS, אז יש לו את ה-identity שלו, גרופ זה אוסף של יוזרים, אוקיי? שאם אנחנו רוצים לתת להם, שאנחנו יודעים כמו מחלקה לצורך העניין, מחלקת DevOps, אנחנו יודעים שיש להם את אותם הרשאות, אז אנחנו לא ננהל את זה בצורת יוזר-יוזר, אנחנו ננהל את זה בצורת גרופ ונשייך את האנשים לשם, ואז נפתח לכל הגרופ את ההרשאות המתאימות. ויש לנו IAM role. IAM role זה בעצם שאנחנו, לאיזה אישות, יותר נכון, אנחנו רוצים לתת לאיזה ריסורסים ולסרוויסים, אנחנו רוצים לתת הרשאות לדבר עם ריסורסים אחרים שלנו, אוקיי? תחשבו על זה שאם אני רוצה עכשיו שאינסטנס ידבר עם דאטאבייס, אני רוצה להגביל את זה שרק האינסטנס הזה ידבר עם הדאטאבייס שלי, ושאף אחד לא יכול לדבר איתו. אני יוצר IAM role לעבור עבור הדבר. אוקיי, קצת best practices, ואז נעבור לדמו, כי אין לנו, יש לנו ממש ממש קצת. כשאתם פותחים Amazon account, יש לכם root user, אוקיי? אני לא ממליץ לכם לעבוד על root user, למרות שלפעמים אני גם חוטא בזה, כי יש לו את כל ההרשאות, אוקיי? יש לו הרשאות בלתי מוגבלות, אז עדיף לפתוח user חדש ולתת לו את ההרשאות המתאימות, כמו רק להרים אינסטנסים, כמו רק להרים דאטאבייסים, דברים כאלה. כשאתם מרימים, כשאתם יוצרים אקאונט, תשתמשו במולטי-פקטור אותנטיקיישן, בעצם כדי שאף אחד לא יפרוץ לכם ל-AWS אקאונט. ברגע שפורצים לכם ל-AWS אקאונט, אמרתי לכם... רגע, שנייה, יש פה כמה שאלות שלא ראיתי, אני כבר אתייחס אליהן. אז אתם יכולים להשתמש עם מולטי-פקטור אותנטיקיישן, שלצורך העניין אתם יוצרים טוקן באחד ה... כמו שיש לכם בגוגל אותנטיקייטור, אוקיי, זה אחלה, זה נותן לכם שכבת הגנה מאוד חזקה לכניסה לאקאונט שלכם. איפה שאפשר להשתמש ברולס על גבי יוזרים ב-IAM, תנסו להשתמש ברולס, אלא אם כן, אי אפשר. ושוב, פוליסי גרופ לא יצא לנו להיכנס לזה יותר מדי, אבל זה גם לתת את ההרשאות המתאימות לכל ריסורס. CloudTrail זה שירות מנוהל, אוקיי? זה שירות מנוהל של אמזון, ודיברנו עליו קצת בשבועות הקודמים, בעצם שאנחנו יכולים לדעת מי עשה מה בארגון, מי הרים את איזה אינסטנס, מי שינה, איזה קונפיגורציה, אז הכל מתועד ברמת הלוגים בקלאוטרייל, ואם אתם מנהלים את הקלאוטרייל, אז תוכלו בעצם לחקור מה קרה, אוקיי? ואיך קרה, שזה לא פחות חשוב. שקורה פרצת הבטחה, זה לחקור איך זה קרה. יש לכם שירות שנקרא CloudWatch, אוקיי? שהוא מגדיר, נותן לכם אפשרות לעשות אלארמים, אוקיי? לדוגמה, אלארם של קוסט,
עלם של, של מישהו שהגדיל לכם את המכונה, אתם יכולים לנהל את זה גם ברמת עלם. אפשר לנהל את זה גם ברמת Athena, אוקיי? שזה בעצם שירות של SQL שיודע לעשות queries ללוגים, לא ניכנס לזה. יש עוד שירות מנועל שנקרא Cloud Config, שזה בעצם אתם אומרים, אוקיי, זה הקונפיגורציה, כל מה שחורג מזה אני רוצה לדעת, אז אתם מקבלים על זה התראה. שינוי קונפיגורציה רז, האם אפשר לזהות שינוי קונפיגורציה בקלאוד טרייל? אז שינוי קונפיגורציה אתה תזהה בקלאוד קונפיג, אוקיי? לרוב. אלא אם כן עשית שינוי שהוא לא קונפיגורציה, שינוי של ריסורסים, או גישה ל-API, אתה תראה את זה דרך הקלאוד טרייל. אני רואה שענו לאיציק, אוקיי, בואו נמשיך. וכל מה שקשור לנטוורקינג, אז לא להשתמש בדיפולט VPC, כן ליצור את זה מחדש, כי אתם יודעים בדיוק מה יש שם, אתם רואים שהוא יוצר דברים דיפולטים, שאתם יוצרים דיפולט VPC, הוא יוצר לכם אינטרנט גייטווי, אתם צריכים לדעת את זה, שהוא יוצר לכם אינטרנט גייטווי. תיתנו שמות טובים לסקיוריטי גרופ שלכם, ולאקסס ליסטים שלכם, ולסרוויס פוליסיס שלכם, כי בסופו של דבר, מישהו אחר צריך לדעת מה זה אמור לעשות ולמה זה משמש, ואתם לא לבד בארגון, אוקיי? אז גם, דסקריפשנים ככל שאפשר, לתת כמה שיותר. ואם אפשר, תמיד להגדיר גם access list וגם security group כשכבות הגנה. למרות שאקסס ליסט הולך ויורד באימפלמנטציות שלו, אבל עדיין ממליץ לכם לעשות כמה שיותר. אז נעבור מהר על הדמו. יש למישהו שאלות לפני שאנחנו עוברים לדמו? יש שירות וואף של AWS, ויש גם שירותי וואף חיצוניים, שהם AMI מוכנים, ו-AWS אתה יכול להשתמש בהם. זה נקרא AWS Shield, אם אני זוכר נכון. זה השירות המנועל של אמזון לוואף. רמי שאל, מתי בדרך כלל אני מפבלש שירותים החוצה? אז בצורה מאוד מאוד פשוטה, כשיש לך עכשיו ווב סרבר, אתה נותן גיש, אתה רוצה שלקוחות בעצם ייכנסו לשרת הזה. לא, זה Web Application Firewall, זה בעצם כשאנחנו רוצים לעשות firewall ברמת ה-Web Application שלנו. אבל שוב, זה מחוץ לסקופ של הקורס, אז אם אתם רוצים ניקח את זה אחרי זה אופליין. שאלות עד לכאן לפני שאנחנו עוברים לדמו? אוקיי. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים ליצור VPC peering, אנחנו ניתן לזה שם כמו שצריך כמובן. למה? כי אם אנחנו לא ניתן איזה שם, אנחנו, ויש לנו מספר פירינג, ואנחנו נרצה למחוק את זה, אז אנחנו בקטעות נמחוק VPC פירינג של מישהו אחר. אנחנו נבחר את ה-VPC שאנחנו רוצים להתחבר אליו, כמו שאמרנו, זה יכול להיות different account, אוקיי? אפילו לא האקאונט שלנו, וזה יכול להיות region אחר לגמרי. ואנחנו צריכים לאשר את זה, זאת אומרת שמי שאנחנו רוצים להתחבר אליו, הוא צריך לאשר את זה, אוקיי? שאנחנו מתחברים אליו. לאחר מכן אנחנו נצטרך להוסיף את הניתוב לטבלת ניתוב, אוקיי? בתוך ה-VPC שלנו וגם ה-VPC שאנחנו רוצים להתחבר אליו. VPC peering, אני לא חושב שאפשר להתחבר עם חברות צד שלישי, זה רק AWS. אי אפשר, לעבוד את זה. ואחרי זה נבדוק טראפיק מ-instance שניצור בכל אחד מהם. אז בואו נעשה את זה רגע זריז. ואני מקווה שתצליחו לעקוב, כי אנחנו לא עומדים בזמנים. אוקיי, אז יש לנו פה סטוקהולם עם אינסטנס שיצרנו ו-VPC שיצרנו. אוקיי, ויש לנו פה, קצת, לא נתן לי להגיע לקצה, ויש לנו את פריז, אוקיי? אז אנחנו נלך ל-VPC, אנחנו רואים שיש לנו פה VPC,
דיפולט, ואנחנו רוצים להתחבר ל-VPC שיש לנו בסטוקהולם, אוקיי? אז אנחנו ניצור VPC peering, שזה נקרא peering connection כאן, ו-create peering connection. ניתן לזה שם, סער peering. הוא שואל אותנו איזה VPC אנחנו רוצים, במידה יש לנו כמה VPC, אנחנו יכולים לבחור באיזה VPC אנחנו רוצים להוציא את הבקשה. הוא שואל אותי אם זה באקאונט שלי או באקאונט של מישהו אחר, אז זה באקאונט שלי. ואם אנחנו בריג'ן הזה או בריג'ן אחר, אז אנחנו בריג'ן אחר, אוקיי? אנחנו בריג'ן של סטוקהולם. השני שלנו נמצא בסטוקהולם. עכשיו הוא דורש את ה-VPC ID של הצד השני. אז אני צריך ללכת ולראות מה ה-VPC ID שלי. בואו נלך לראות מה ה-VPC ID שלי. ואני רוצה להתחבר ל-VPC שיצרנו, אז ה-VPC ID זה זה. קופי. ומעתיק את ה-VPC ID. בואו ניתן לו שם גם. למרות שיש לנו עובדנו לו שם פה, כן. name זה בסדר, מספיק. וניצור את ה-peering שלנו. אוקיי. עכשיו הוא, אתם רואים? הוא ב-pending access. אוקיי? זה אומר שהוא מחכה שהצד השני בעצם יאשר את הבקשה של הפירינג. אז בואו נלך, זה לא נותן לי להגיע לטאב, ואנחנו נלך לפירינג קונקשן בריג'ן סטוקהולם, ונראה שיש לנו פה בקשה שמישהו רוצה להתחבר אלינו. אוקיי? אז אנחנו נעשה אקספט, לחצן ימני אקספט לבקשה. אוקיי? ובעצם אנחנו רואים מה ה-CIDR שיש ל-requester, ומה יש ל-CIDR שיש ל-acceptor, אוקיי? זה שלי וזה שלו. לא, זה שלי וזה שלו. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו נרענן פה, אנחנו נראה שהבקשה אושרה בפריז. טאג זה בעצם לייבל שאתה יכול... שאלו מה זה טאג. טאג זה לייבל שאתה בעצם יכול להצמיד לריסורסים שלך, כדי לעשות סדר בארגון. אז אני רוצה לתת שם לפירינג שאני משתמש. אתה יכול גם לנהל ככה אוסף של ריסורסים, אתה יכול לנהל עם זה סביבות, ויש בכלל מתודולוגיות של שלמות של עבודה עם טאגינג ב-AWS, גם כדי להוציא בילינג כמו שצריך, וכל מה שקרוב. אוקיי, עכשיו אנחנו אומרים שצריכים להוסיף את זה לטבלת ניתוב, אוקיי? אז אני עכשיו בפריז ורוצה, יש לי את הלוקלי שלי, ויש לי 0.0 לאינטרנט גייטוויי, אבל אני רוצה גם להגיד לו ש-10.0.0.0 זה 16, זה בפירינג שלי. אז אני אומר לו שהטארגט בעצם יצא דרך פירינג קונקשן, ואז הוא מזהה איזה פירינג יש לי, בגלל שהבאתי לו שם כמו שצריך, הוא יודע לזהות את זה. אותו דבר אני אצטרך לעשות בסטוקהולם. יש לנו פסיק שיתוף. אוקיי, פשוט זה בדיוק על הטאב. אוקיי. וגם בסטוקהולם אני צריך להוסיף את זה. אז אני אלך ל-VPC שלי, שתי טבלאות כי יש לנו שני VPC. Routes, Edit Routes, ואני אומר לו ש... 172.31.00/16 נמצא גם בפירינג קונקשן שיצרנו. אוקיי. עכשיו יש לנו אינסטנס בסטוקהולם, ויש לנו אינסטנס ב... אין לנו אינסטנס בפריז, בואו ניצור בזריז, ו... כן, הפירינג הוא מוספן. אנחנו לא יכולים, רומן שאל אם הפירינג הוא מוספן, הפירינג הוא מוספן כי א' זה גם עובד ב-underlay network של אמזון, וגם אנחנו לא יכולים לבחור את הסוגי הצפנה, בעצם משתמש בהצפנה שאמזון מספקת, והם לא אומרים באיזה הצפנה הם משתמשים. אוקיי, אז בואו ניצור פה מהר אינסטנס בפריז,
ואם לא התבלבלתי בכתובות, ברגע שנעשה את זה, נוכל לבדוק טראפיק ביניהם. מייקל, תודה רבה על הגיבוי בכל הנושא של הטאגינג. מי שלא עקב, אני מרים עכשיו אינסטנס זריז. אוקיי, יש לנו פה האינסטנס, הוא קיבל כתובת 172.31.36.84. אוקיי, שימו לב שבסקיוריטי גרופ פתחתי לו את האפשרות של ICMP, אינבאונד ואוטבאונד, זה הכל פתוח, אוקיי? זאת אומרת שאני יכול לצאת עם ICMP ואני יכול לקבל כל טראפיק. ובאקסס ליסט שלנו, אם אנחנו נלך לראוט, אנחנו נראה שיש בעצם allowed להכל, כי באקסס ליסט באופן דיפולטי אנחנו מאפשרים את כל הטראפיק. אוקיי, אז יש לנו את הדבר הזה, ואם אנחנו נלך עכשיו לפאוור של, עדיין למעלה, נעשה פינג ל-172, אז זה היה 31. 36.84. בעצם יש לנו פינג מהאינסטנס בסטוקהולם, שזה 10.0.0.191, לאינסטנס שיושב לנו בפריז. זה על רגל אחת כל השירותים שאפשר לעשות. בוא נגיד שמי שרוצה להתעמק, יש הרבה לינקים שצירפתי בתוך המצגות, ואני אבקש שפרסמו לכם אותם. וזהו, כתבו לי האם אני עשיתי ראוטינג לא מדויק, אז כמובן שעשיתי לא ראוטינג לא מדויק, אני בעצם פרסמתי את כל הרשת שלי, ויכלתי לפרסם רק חלקים מתוכה, כמו סאבנטים, אבל זה היה לצורך הדגמה. שלום שאל אם אפשר הסבר קצר על VPN. בואו ניכנס רגע ל-VPN, נעשה לכם share screen. בוריס, אני מצטער שאני גוזל ממך. אם אנחנו נלך לשירות של VPC, יש לנו פה site-to-site VPN, אוקיי? Site-to-site VPN משתמש בעוד שני ריסורסים. אחד נקרא Virtual Private Gateway, שזה בעצם הממשק יציאה שדרכו אני יוצא עם ה-VPN שלי, ו-Customer Gateway, שזה בעצם ה-Device, ה-IP של ה-Device, שיושב בצד השני, תחשוב, סיסקו, אסה, פורטינט, לא יודע, כל מה שיודע להריב VPN. אוקיי, אז אם אני רוצה עכשיו ליצור VPN, אני יכול לתת לו שם, אני בוחר את ה-Target Type שלי, דיברנו על Transit Gateway, אבל אנחנו נשתמש לו ב-VPN, virtual private gateway שאנחנו צריכים ליצור ולא יצרנו, אוקיי? אבל לא משנה. נשתמש ב-customer gateway שאנחנו צריכים ליצור אבל לא יצרנו. נשתמש ב-routing options, בעצם איך הוא ילמד את הרשתות בתוך ה-VPN בין ה-site to site, האם זה סטטי או דינמי by BGP, אוקיי? ואיך אנחנו רוצים ליצור את הטאנל שלנו ב-IPv4 או IPv6. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את ה-pre-shared key שלנו, אוקיי? עבור טאנל 1 ועבור טאנל 2, אנחנו יכולים שאמזון יג'נרטו לנו את זה. ואנחנו יכולים להשתמש ב-default options, שזה כמעט מאפשר את כל האפשרויות שנסו להרים מולך VPN, אבל אם אתה רוצה להיות יותר ספציפי, אתה יכול לבחור בדיוק עם איזה פרוטוקול הצפנה של phase 1, phase 2, דפי הלמן, group numbers שאתה רוצה להשתמש בהם, ואיזה key אתה רוצה, key version שאתה רוצה להשתמש, ועוד כל מיני טיימרים,
הגדרות ספציפיות ל-IPsec שאפשר ליצור. ומולך, כמובן שאתה צריך ליצור את אותו דבר. אם זה סיסקו, אז יש דרך להגדיר את הסיסקו. אם זה פורטינט, יש דרך להגדיר את הפורטינט. תצטרך כמובן שהפרוטוקולים שאתה עובד יהיו זהים באותם הצדדים, כדי שה-VPN באמת יעלה כמו שצריך, ולהשתמש בפרישרד קי בצד השני. אם אתה נותן את הפרישרד קי, אז סבבה, אבל אם אתה יוצר באמזון, אז אתה צריך לראות מה הוא ג'נרט לך, הוא מוציא לך את זה כאוטפוט אחרי שאתה מג'נרט, אחרי שאתה מרים את ה-VPN, ואתה צריך להגדיר את זה בצד השני. ואז אתה יוצר VPN, ובעצם יש לך site-to-site. זה לא מספיק, כי צריך גם להוסיף את הניתובים, או סטטיק או דינמי. אז זה קצת על רגל, על VPN. מה שזה יוצר, זה יוצר site-to-site בעצם, רשת לרשת שהיא לא בתוך אמזון. בשמחה רבה, שלום. יש עוד שאלות לפני שאני מעביר את השרביט? תודה, איציק. אז בוריס, הבמה כולה שלך, אמנם במה אחרת, אבל תודה רבה לכולכם. טוב, שומעים אותי? בוודאי, כן. יופי. אז באמת תודה לסער, תמיד כיף לשמוע אותך מדבר על הרשתות. נעשה רגע שיתוף מסך. זהו, רואים את המצגת? אז ככה, היום אנחנו נדבר על נושא של אחסון בענן. האג'נדה שלנו להיום היא לדבר על S3, שזה האחסון הכי פופולרי והכי מוכר בענן. אנחנו נעבור על אלסטיק בלוקסטור, אנחנו נעשה קצת מעבר על אמזון גליישר, על סנובול, נעשה דמו עם S3, נדבר על קלאוד פרונט. קלאוד פרונט זה לא שירות אחסון, אבל הוא כן, יש לו שיתוף פעולה מאוד הדוק עם S3, אז אנחנו נכנסה גם את זה. גם שם נעשה דמו עם S3 וקלאוד פרונט, ואם יהיה לנו קצת זמן, נעבור קצת בקטנה על פוליסס, בלי להיכנס לעומק, אבל רק שתבין על מה מדובר. אז S3, מדובר בשטח אחסון ללא הגבלה, ממש ללא הגבלה, כמה שתשימו שם, לא ייגמר לכם המקום, אבל כן, שתשלמו יותר. מדובר על אחסון של מה שנקרא Object Storage, זה אחסון שקצת יותר מזכיר כל מיני רשת שיש לכם ברשתות שלכם, זה לא ה-Hard Disk שמחובר למחשב לצורך העניין. שימושים פופולריים שעושים שימוש באחסון ב-S3 זה אתרים, אפליקציות של מובייל למיניהם, גיבויים ושחזורים עושים הרבה פעמים דרך S3, גיבוי של מידע שאמור להישאר המון זמן בגיבוי, זאת אומרת, מדבר על שנים, חודשים, גם כן יש לזה פתרון ב-S3. הרבה מאוד לוגים שאתם מנהלים אצלכם, שאתם עושים, מייצרים בענן על כל מה שקורה, גם כן נשמרים ב-S3. כמובן, אפליקציות גדולות גם כן משתמשות ב-S3 אם צריך. אפילו דברים כמו מכשירים קטנים של IoT שמזרימים מידע לאנשהו, הרבה פעמים המידע הזה נאסף ל-S3. וכמובן, Big Data Analytics שמשתמשים בהמון נתונים, ו-S3 מספק להם שטח אחסון מתאים לכל הנושא הזה. כשמדברים על S3, יש כמה סוגים. אני חילקתי אותם פה לפי שימוש. אז יש לנו כמובן את ה-General Purpose, שזה ה-S3 סטנדרט. יש לנו את S3 Intelligent Tiering, שהוא נועד לשימושים שבהם אתה לא יודע באיזה תדירות אתה תכניס קבצים לתוך ה-S3, תשמור אותם שם, או כמה
באיזה תדירות אתה תיגש אליהם, זאת אומרת, או שתשנה אותם, או שתבקש לקרוא מהם. אז בשביל זה נוצר לנו ה-S3 Intelligent Tiering, שזה בעצם שילוב של S3 Standard ו-S3 Standard Infrequent Access. מה שבעצם קורה שם זה שאמזון בודקת, אם יש קבצים שלא נגעת בהם זמן מסוים, 30 יום לדוגמה, אז היא פשוט מעבירה אותם ל-Standard Infrequent Access, ואז העלות שלכם עליהם יורדת, ולאורך זמן זה בעצם חוסך לכם בעלות, אבל עדיין אם אתם צריכים לגשת לקובץ, הוא זמין לכם בצורה מיידית. אם יש לנו infrequent access, שזה אומר שאנחנו מראש יודעים שאנחנו לא ניגע בקבצים האלה בתדירות מאוד גבוהה, והם נועדו לא לגיבויים ולא לשמירה לטווח ארוך, אבל בכל זאת אנחנו לא מתעסקים איתם הרבה. אז בשביל זה יש לנו שתי אפשרויות, יש לנו את ה-S3 Standard Infrequent Access, ויש לנו את ה-S3 One Zone Infrequent Access. לגבי הנושא הזה, הוא נקרא One Zone. כל השירותים של S3 מחולקים אוטומטית, מפוזרים בעצם ל-3 Availability Zones, כדי שאם אחד מהם מאיזושהי סיבה לא זמין, יש עוד שניים שיכולים לשרת אותנו. בגלל שאנחנו בוחרים אפשרות של S3 One Zone, Infrequent Access, אנחנו מקבלים מחיר הרבה יותר נמוך, אבל זה מוגבל לזון אחד, ואם משהו קרה ויש לנו סקת חשמל או איזושהי תקלה אחרת, המידע הזה לא זמין בכלל. הוא לא מחולק לשום זון אחר. מצד שני, העלות היא ממש נמוכה. והשימוש האחרון זה כל נושא הארכיב. זאת אומרת, קבצים שאנחנו צריכים להחזיק אותם במשך שנים ולא נוגעים בהם, לעתים נדירות, פעם בכמה חודשים, אולי צריך לשלוף איזשהו קובץ מגיבוי מאיזושהי סיבה. אז בשביל זה אנחנו משתמשים ב-S3 Glacier, ו-S3 Glacier Deep Archive, שזה בכלל לטווחים הרבה יותר ארוכים. היתרונות שלהם זה מחירים ממש ממש נמוכים פר ג'יגאבייט, והחסרונות זה שהזמן שלוקח לקבל קובץ חזרה, כשאתה צריך להחזר אותו, הוא יכול להיות ארוך יחסית. הוא לא מיידי. כל השרתים של S3, יש להם גיבויים על גבי גיבויים, והם מפוזרים בהרבה מאוד availability zone, חוץ מה-one zone. אז המידע עליהם, לפחות על פי אמזון, הוא ממש מאובטח מבחינת זה שהוא לא ילך לאיבוד. יש לי פה טבלה קטנה שהכנתי לכם, שקצת עושה השוואה ביניהם. למשל, availability zone, חוץ מ-S3-1, כולם נמצאים במינימום של 3. מינימום capacity charge per object. הכוונה, מה הגודל בקילובייטים המינימלי שממנו מתחילים לחייב אובייקט. אז אם זה S3 standard ו-S3 intelligent tier, אז אין כזה גודל. זאת אומרת, אם תשימו קובץ של 2 קילובייט, תחויבו על 2 קילובייט. אם תשימו קובץ של 20 קילובייט, זה מה שתחייבו. ב-S3 Standard Infrequent Access, Zone 1 Infrequent Access, אנחנו מדברים על מינימום של 128K, זאת אומרת, אתם צריכים אולי לחשוב טוב, אם אתם שמים שם קבצים, אולי שווה לדחוס אותם כדי שיתפסו קצת יותר גודל, אבל בעיקרון קבצים קטנים פחות מ-128K יחויבו, לפי 128K, וב-S3 Glacier וה-Deep Archive אנחנו מדברים על מינימום של 40K, אבל רוב הקבצים שם גם ככה אמורים להיות באיזשהו פורמט של גיבוי, והם בדרך כלל דחוסים בצורה כזאת או אחרת. מינימום Storage Duration Charge, זה משהו שקצת מבלבל אנשים, וכדאי להתייחס לזה. ב-S3 סטנדרט אין איזשהו מינימום, אם תשימו קובץ שם במשך יומיים, תחייבו על היומיים האלה, תמחקו אותו ותפסיקו להיות מחויבים. בשאר האפשרויות, חוץ מהגליישר והדיפ ארכייב, יש מינימום של 30 יום. זאת אומרת, אם שמתם קובץ בראשון לחודש באחד מהטירים של ה-Intelligent או ה-Infrequent Access, ומחקתם אותו אחרי 3 ימים, אתם תחייבו על כל ה-30 יום, מהיום הראשון ששמתם שם את הקובץ הזה. זה משהו שכדאי לשים לב אליו, וכדאי להתנהל עם זה בצורה נכונה. שוב פעם, הם זולים יותר, הם יכולים לחסוך לכם, אבל לא תמיד. אבל גם לזה יש פתרונות.
לגבי הגליישרים, אנחנו מדברים על מינימום של 90 יום, ומינימום של 180 יום, הדיפ ארכייב. עלויות אחזור, אם אתם רוצים לגשת לקובץ שהחסנתם ב-S3, אז אם זה סטנדרט, או אם זה אינטליג'נט טירינג, אין לכם עלויות אחזור, אתם משלמים רק על האחסון שלו. בסטנדרט אינפריקוונט אקסס וזון 1, וכל השאר בעצם, כל האחרים, אתם תשלמו פר ג'יגאבייט של אחזור, ומבחינת ה-first byte latency, שזה הזמן שיקח לכם לקבל את הקובץ, הבייט הראשון של הקובץ, אם ביקשתם אותו מתוך הקונן, מתוך השטח אחסון שלכם, אז חוץ מהגליישרים, אנחנו מדברים פה על באמת מיליסקנד, זה תגובה כמעט מיידית. לגבי הגליישרים, אז יש לנו בגליישר את ה-minutes or hours, תלוי איך אתם מבקשים את השחזור שלכם, ובדיק ארכייב מדובר בשעות, שוב פעם, תלוי בסוג ההחזור שאתם רוצים לעשות. Protection skins, אפשרויות של הגנה על המידע שלכם כשנמצאים בתוך S3. אז ככה, אנחנו מדברים על אפשרויות של access policy, שבו אתם בעצם יכולים להגדיר למי יש גישה או למי אין גישה לקבצים האלה. יש אפשרות לעשות encryption, אבל האנקריפשן הזה חשוב לשים לב, הוא server side. זה אומר שהוא encryption at rest. הקבצים בתוך ה-S3 יושבים encrypted. אם אתם בוחרים, אתם צריכים לבחור את האפשרות הזאת, שהם יהיו encrypted. מחוץ ל-S3, ברגע שהם יוצאים מתוך S3 והם מתחילים לטייל ברחבי הרשת, אז זה כבר תלוי איך אתם בעצם מגינים עליהם בדרך, שזה in transit, זה כבר תלוי אם אתם דרך VPN או דרך איזושהי שיטה אחרת, או שאתה חושב שב-TLS או ב-HTTPS, אבל זה כבר, מרגע שזה יצא את S3, האנקריפשן הזה כבר לא רלוונטי, אלא כן אתם מיישמים עוד איזשהו אנקריפשן שיהיה בדרך. יש אפשרות לעשות ורז'נים ב-S3, זה בעצם שומר גרסאות של הקבצים שלכם למקרה שהם עוברים שינויים. אם אתם שמרתם איזשהו מסמך ועשיתם בו שינוי והעליתם אותו מחדש לתוך S3, והפעלתם ורז'נים, אז הוא ישמור לכם את הגרסאות הישנות יותר, ואם משהו קרה ואתם צריכים לחזור אחורה, הוורז'נים מאפשר לכם לעשות את זה. יש לנו רפליקיישן, אתם יכולים לשכפל את התוכן שיש לכם בתוך ה-S3 ל... S3 אחר, או ב-region אחר, או ב-availability zone אחר, או אפילו באותו availability zone לשיקולכם, אבל הרפליקציה גם כן עוזרת לשמור על מידע, אם יש צורך. ל-S3 יש אפשרות לעשות נעילה על קבצים, ואז אי אפשר לגעת בהם, לא למחוק אותם ולא לשנות אותם. הם הופכים להיות ל-read only. זו פעולה שאפשר לעשות סלקטיבית, לא על כל ה-S3, אלא על קבצים בודדים. זה גם עוזר להגן עליהם. אם הקבצים מספיק חשובים והם לא עוברים שינויים, אפשר לנעול אותם. ויש לנו גם Life Cycle Rules. Life Cycle Rules זה בעצם אפשרות ב-S3 שאומרת, אתם יכולים להגדיר שלאורך החיים של אובייקט מסוים, הוא יעבור בין סוגים שונים של S3, אז הוא יכול להתחיל בסטנדרט, ואתם יכולים להגדיר ש... אם לא היה בו שימוש כך וכך ימים, או כך וכך חודשים, הוא יעבור לארכייב או לגליישר, ואז שם הוא יעבור לארכייב, ואז למעשה אתם מורדים אותו מהסטנדרט, ומעבירים אותו לגליישר, ושם הוא ישמר לאורך זמן ארוך יותר. אז אלה אפשרויות ההגנה שיש לנו על קבצים ב-S3. נעבור לשיטת אחסון אחרת, שנקראת Elastic Block Store, או EBS. שונה מ-S3, פה מדובר באחסון קבצים מסוג Block Store, הוא יותר דומה להארד דיסק שיש לכם במחשב, וזאת גם המטרה שלו. המטרה שלו היא לשמש בעצם שטח למערכת הקבצים של האינסטנסים של ה-EC2, שאתם מרימים. בתוך האמזון, כל EC2 שאתם רואים מאמזון בדרך כלל צריך איזשהו מקום שהוא יכול לעבוד איתו מבחינת מערכת קבצים, וזה ה-EBS. אז ככה, שימושים פופולריים ב-EBS זה Enterprise Applications, למשל Oracle, SAP, SharePoint, אם אתם רואים אינסטנסים שמריצים דאטאבייסים,
מסוג אורקל או SQL או MySQL או כל מיני כאלה, ואפילו דאטסים שהם לא NoSQL, שהם מסוג NoSQL, סליחה, שזה הקסנדרה, MongoDB למיניהם, הם כולם עובדים ממש טוב על ה-ABS, זמני התגובה של ה-ABS הם מאוד מהירים, כשאתם בעצם בוחרים ABS באמזון, בניגוד ל-S3, שאתם לא יודעים איפה הדאטה הזה נשמר ובאיזה כוננים ואיזה שיטת שמירה, ב-ABS אתם בוחרים, אם אתם רוצים, אתם בעצם מקבלים hard disk פיזי, אם זה SSD או HD, זה לא משנה, אבל זה מה שאתם מקבלים. כמובן לפי הגדרות שלכם, לפי גודל ולפי מה שאתם רוצים לשלם. עוד שימושים פופולריים זה Big Data Analytics Engines, גם כן אוהבים להשתמש ב-ABS. יש לנו שימוש שנקרא Business Continuity, שזה בעצם אפשרות לשכפל מידע שכבר קיים ב-ABS ולהעביר אותו לאינסטנסים חדשים. זה דרך מאוד מהירה להרים אינסטנס עם דאטה שכבר קיים, שמאפשר לכם להוסיף עוד כוח עבודה, או לחלופין, אם קרה איזושהי תקלה ויש לכם גיבוי, אתם יכולים להרים אינסטנס מאוד מהר. זה גם שימוש ABS מאפשר לנו. כמובן, הוא משמש כפייל סיסטם, והוא גם טוב למדיה וורקפלוז, אם יש לכם פעולות שאתם צריכים לעשות על קבצי מדיה, וכמו אמרות של סרטי וידאו, התעסקות עם קול, או ניתוחים אחרים שאתם עושים שם, אז הוא גם יכול להיות שטח עבודה מצוין לזה. סוגים שונים של EBS, אז ככה, הרשימה מסודרת מהיקר לזול, אז אנחנו מתחילים ככה, יש לנו שתי אפשרויות מסוג SSD, אחד נקרא General Purpose SSD או GP2, וה-Provisioned IOPS SSD שנקרא גם IO1. אז ה-General Purpose נועד לשימושים כלליים כשמו, יש לו איזשהו בלנס בין המחיר לבין הפרפורמנס, הוא לא פרפורמנס סופר מטורף, אבל גם המחיר שלו סביר. לעומת זאת, יש לנו את ה-IOPS, שהוא ממש מוגדר ל-Mission Critical Works. אם אתם צריכים EC2 שעובד עם EBS שמגיב בצורה ממש מהירה, כי אתם צריכים לנתח כמויות אדירות של דאטה או כל דבר אחר שדאטאבייס שלכם צריך לעבוד בצורה סופר מהירה, אז הם קיימים, וזאת האפשרות שאתם צריכים לבחור. משם אנחנו עוברים ל-HDD, שזה ההרדיסקים הישנים הקלאסיים. גם פה יש לנו שתי אפשרויות, יש לנו Throughput Optimized HDD, שנקרא ST1, יחסית זול, מאפשר קצב קריאה מאוד מהיר, אם יש לכם קריאה רציפה של נתונים, קבצי גדולים שצריך לקרוא אותם ברצף, ויש לנו את ה-Cold HDD, שנקרא גם SC1, הוא הכי זול, והוא הכי איטי בחבורה לצורך העניינים. יש לכם EC2 שלא דורש ביצועים גבוהים, ואתם יכולים להסתפק ב-Cold HDD, אז זה גם משתלם לכם חת מחיר. קיצור, טווח גדול לכל מי שרוצה. אני רק רוצה לציין, אני מחשב נייד עם מסך אחד, אז אני לא רואה את ההערות שלכם. אני אנסה לעבור עליהם בסוף המצגת אם יהיה זמן. מקווה שהחברים שלי מדבלת יסתכלו וגם כן יענו קצת. פה יש לכם איזושהי השוואה קטנה בין סוגי הכוננים מסוג EBS, אז יש את ה-volume size, למשל, ה-SSD, GP2 מתחיל ממינימום של 1 ג'יגאבייט, מגיע למקסימום, כולם מגיעים למקסימום של 16 טראבייט, פשוט המינימום שלהם הוא 1 ג'יגאבייט במקרה של GP2, 4 ג'יגאבייט במקרה של IOE, ו-500 ג'יגאבייט על ה-R דיסקים. מבחינת ביצועים, אז המקסימום IOPS, ה-IOPS זה ה-Input Output per Second, זאת אומרת, כמה פעמים אפשר לקבל קריאה וכתיבה בשנייה, בווליום מסוים, אז אנחנו מתחילים פה מ-16,000, יכולים לקפוץ עד 64,000. ב-R-דיסקים, הרי קלאסיים, ה-HDD, סליחה, יש פה טעות בכותרת, צריך להיות ה-HDD, אז אנחנו מדברים פה על 500 ו-250. לעומת זאת, ב-throughput per volume, שזה בעצם קצב הקריאה למגה-בייט לשנייה, אז אנחנו מדברים פה, מתחילים מ-250 ב-SSD, ומגיעים עד ל-1000 ב-
ה-SSD היקר, הסופר מהיר שלנו, ויש לנו גם 500 ו-250 בארדיסקים. עוד פיצ'ר מאוד שימושי של EBS זה הסנאפשוטס, מאפשרים לנו פוינט אין טיים סנאפשוט לגיבויים. הסנאפשוטים האלה נשמרים ב-S3, הם אינקרמנטליים, זאת אומרת, אם אתה עשית סנאפשוט אחד ואחריו עשית כבר את האחרים, אז הם רק לוקחים את, את מה שהשתנה כדי לחסוך במקום. הם מאוד שימושיים לגיבויים של critical workloads, של databases, file systems, ואפשר לעשות איתם גם גיבויים של multiple EBS volumes, אם אנחנו עובדים בסביבה של multi-volume snapshots. אפשר לעשות את זה בצורה אוטומטית, להגדיר דרך life cycle manager את התדירות של הגיבויים. אפשר לשתף snapshots, זאת אומרת, אם יצרתי snapshot של איזשהו EBS שיש לי בארצות הברית לצורך העניין, ואני צריך שכל המידע הזה יתחיל להיות, יהיה זמין ומתפקד גם ביפן, כי יש לי שם איזשהו שרת, פשוט יכול להעביר אותו לריג'ן ההוא ולהשתמש בסנאפשוט הזה כבסיס, כשאני מגדיר EBS חדש, אני אומר לו, תיצור את עצמך מהסנאפשוט הזה, ואתה בעצם מקבלים EBS זהה למה שהיה בארצות הברית, מוכן לעבודה. אז זאת גם אפשרות טובה. כמו שאמרתי, הסנאפשוטים יכולים להיות הבסיס ליצירה של EBSים חדשים. אפשרויות של EBS. מדובר בווליום שהם, בווליום שהוא דינמי, אז אפשר לשנות לו את הסייז, את הטייפ ואת הפרפורמנס. לרוב, בהרבה מקרים, תוך כדי עבודה, זה גם תלוי איזה EC2 חיברתם אליו, אבל כן, הוא אפשר בצורה דינמית לשנות את זה, תוך, בלי להפסיק את העבודה של ה-EC2, ואחרי שמגדירים את זה, ומגדירים ב-EC2 את הגודל החדש, נמשיך לעבוד כאילו שום דבר לא קרה. אפשר לעשות שם אינקריפשן כמובן, ואם עושים אינקריפשן, אז האינקריפשן הזה עובר גם לסנאפשוטס, אם אנחנו עושים סנאפשוט של EBS שהוא אינקריפטד. הדאטה שהוא עובר בין ה-EBS ווליום לבין האינסטנס שמחובר אליו הוא גם אינקריפטד, החיבור ביניהם הוא אינקריפטד. מה עוד? יש לנו EBS multi-attach. בתנאים מסוימים, אם מדובר באינסטנסים שהם על בסיס ניטרו, זה סוג מסוים מאוד ספציפי של אינסטנסים שנועד ל... סוג של Big Data Operations, אז אפשר לחבר את ה-EBS לעד 16 מחשבי ניטרו, שהם יכולים בו זמנית לקרוא ולכתוב לתוך אותו EBS. זה הדרך היחידה לעשות את זה. כל שאר ה-EBSים יכולים לעבוד רק מול EC2-1 בכל פעם. אז זה גם פיצ'ר של ספציפית ל-Nitro-Based Instances. נעבור לגליישרים ו-Deep Archive. אנחנו מדברים פה על סוג, זה בעצם S3 שנועד לאחסון של קבצים לתקופות מאוד ארוכות, ועם גישה יחסית די נדירה לקבצים האלה לצורך העניין, בוא נגיד את זה. אנחנו מדברים פה על אחסון שהעלות שלו היא מאוד נמוכה. אמזון טוענים שזה יכול להתחרות אפילו בעלויות של on-premise solutions, אם מישהו מחזיק חוות שרתים שכל מה שעושה זה רק לאחסן נתונים, פר ג'יגאבייט יכול להיות אפילו יותר זול באמזון בחלק מהמקרים. את כל המידע שרוצים לאחסר מתוך גליישר, אפשר לעשות לו גם דאונלוד, והוא בעצם, בשביל זה צריך להרים EC2, ואז יש אפשרות לגשת למידע הזה ולעשות אותו מה שאתם רוצים.
הוא מאפשר שלוש אפשרויות של לחזור מידע. Expedited, שזה אומר שהמידע יגיע לך תוך 1-5 דקות. סטנדרט זה 3-5 שעות. והבלק זה 5-12 שעות. כמובן שהפונקציה של מחיר כמובן משחקת פה גם. ה-Deep Archive הוא אפילו יותר זול. אנחנו מדברים פה על סביבות הדולר פר טראבייט לחודש. זה ספציפית נועד למידה שאם אתם צריכים לגשת אליו אולי פעם או פעמיים בשנה, אז זה הסיבה שהוא שם, אחרת אם צריך יותר מזה אולי לא בטוח שזה משתלם. כשעושים את ההחזור של המידע, המידע עובר ל-S3 מסוג One Zone Infrequent Access Storage, כדי קצת, עוד קצת להוריד עלויות. הוא מאפשר שתי אפשרויות של שחזור נתונים, אחד זה סטנדרט שזה 12 שעות, והבלק שזה 48 שעות. סנובול. אם אתם רוצים להעביר מידע בכמויות גדולות לתוך AWS, והשימוש באינטרנט או בחיבור שלכם ל-AWS לא מאפשר לכם להעביר כמות מידע גדולות לפי רוחב הפס שלכם, אז סנובול נותן פתרון להעברה פיזית וניידת. סנובול הוא חלק ממשפחת הסנוב, הוא השני, לפניו יש את הסנוב קום שהוא יחסית קטן, יש את הסנובול, ואחריו יש את הסנוב מוביל, שזה ממש סמי-טריילר, שגורר בתוכו קרון שיכול להעביר פטה בייטים של נתונים. פחות רלוונטי בישראל, אין את השירות הזה. מדובר בהתקן נייד, שמזמינים אותו מאמזון, הוא מגיע דרך הדואר, אתם מחברים אותו לחברה, לחוות השרתים שלכם, יש לו כמה אפשרויות חיבור, אנחנו נעבור על זה. מעתיקים את כל הנתונים אליו, נתונים מוצפנים, ושולחים אותו לאמזון, אמזון מחברת אותו אצלם, ומעבירה את זה ל-S3 לפי בקשותכם. אז כמו שאמרנו, הוא נועד לאחסון והעברה של נתונים ומידע. יש אפשרות בסנובול, אם בוחרים סנובול מסוג אדג', גם לעשות אוף קלאוד קומפיוטינג, נחסה גם את הנושא הזה קצת יותר מאוחר. הפיצ'רים שלנו. אז כמו שאמרנו, יש לו fast data transfer, יכול להתחבר בחיבור רשת רגיל כמו J45, יש לו חיבור אופטי ועוד כמה אפשרויות. הוא מגיע עם AWS Ops Hub Graphical User Interface, זה משהו שאפשר להתקין אצלכם, ואז יש לכם בעצם ממשק גרפי כדי לנהל את ההתקן הזה. הוא יכול להיות גם בלוק סטורג' וגם NFS endpoint אם רוצים, כחיבור לרשת. יש לו הצפנה של 256 ביט. הוא בתוך קייס כזה שיכול לספוג קצת התעללות. והסטנדרט הוא מגיע ב-50 טראבייט מודלס בכל הריג'ונים של AWS, חוץ מהריג'ונים של ארצות הברית, ששם יש גם אפשרות ל-80 טראבייט, אבל זה רק בריג'ונים של ארצות הברית. שאר העולם זה 50 טראבייט. Snowball Edge. זה פחות אחסון פרופר, אבל הוא כן איכשהו קשור לנושא, אז אנחנו קצת נעבור עליו. הם מגיעים בכמה אפשרויות, יש לנו את ה-Snowball Edge Storage Optimized, יש לנו את ה-Snowball Edge Compute Optimized, וה-Compute Optimized with GPU. רק בשביל לסבר את האוזן, הקופסה הזאת מגיעה עם אינסטנס של EC2 בתוכה, מעבר לשטח האחסון, ואתם יכולים בעצם להשתמש ב-EC2 הזה בשביל להריץ עליו תוכנות שיכולות לעשות אינטראקציה עם הדאטה שנמצא עליו, שאתם שמים עליו. הרבה פעמים משתמשים בהם בשביל אופליין ואוף סייט דאטה קולקשן אנד פרוססינג. זאת
אומרת, אם יש לכם, סתם לדוגמה, אתם צריכים לדעת איזשהם נתונים לגבי סחורה שאתם שולחים באונייה, והאונייה הזאת נמצאת בחודשים בים, ולא תמיד יש לה חיבור, כמה מכשירים כאלה אפשר לשים שם, הם יכולים לאסוף נתונים. לא, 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 ה-EC2 שנמצא בתוך המכשיר ויכול גם לעשות מניפולציה על הדאטאבייס הזה ולשמור אותו בצורה שהוא כבר אחרי עיבוד, וברגע שהאונייה הזאת מגיעה לנמל, אתם יכולים לקחת את המכשיר הזה, לחבר אותו ל-AWS, ולהוריד את כל המידע הזה לאחר עיבוד כבר, וגם לחסוך את הזמן של העיבוד, כי אתה עשה את העיבוד הזה תוך כדי. אלה גם אפשרויות שקיימות לסנובול, אבל זה סנובול מסוג Edge. זמן לדמו. בדמו שלנו אנחנו ניצור בעצם S3 bucket, אנחנו נעלה קבצים, נפעיל עליהם encryption, versioning, ואנחנו נעשה כמה שינויים בקבצים, ונראה איך ה-versioning נראה ואיך הוא מציג נתונים, ואיך אפשר למחוק גרסאות, ובואו נתחיל פשוט. אוקיי, אז אנחנו בקונסולה שלנו, בסרוויסים, נבחר S3. יפה, אז אנחנו נתחיל בתהליך של Create Bucket, פתחנו Wizard. דבר ראשון שהוא מבקש זה שם. השם צריך להיות DNS Compliant, אז אנחנו לא יכולים להשתמש ברווחים וכל מיני תווים מוזרים למיניהם, עדיף להימנע מזה. שמר פה תהיה פה לעצמי כבר את השם שרציתי לתת לו בצורה סודרת. אז אנחנו נקרא לו AWS Demo 1 Bucket והתאריך של היום. עוד הערה לגבי השם, הוא חייב להיות ייחודי. אי אפשר שיהיו שני בקטים באותו שם. אז אם תיתנו לזה שמות ג'נרי, סביר להניח שמישהו כבר תפס אותם במקומות אחרים. בריג'ונים אחרים, ואז עדיף להיות ספציפי ולתת להם שמות כמה שיותר ייחודיים. במקרה שלנו, אנחנו משאירים אם אנחנו רוצים להעביר הגדרות מבקט אחר שקיים, אנחנו יכולים לבחור אותו. במקרה הזה אנחנו יוצרים חדש, אנחנו לא צריכים הגדרות קודמות. לחצנו על Next, עברנו לשלב הקונפיגורציה, אנחנו בוחרים ב-versioning. כרגע אני לא צריך server access logging, זה פחות מעניין אותי להדגמות. Tags, מבחינת תגים בכל מקום, בכל resource שאתם יוצרים ב-AWS, אם אפשר להוסיף tag, מאוד מומלץ להוסיף, מכיוון שהנושא שלנו זה AWS demo, אז אנחנו נעשה tag שנקרא AWS demo. והערך שלו יהיה demo 1. הסיבה לזה היא פשוטה. כרגע אנחנו עושים demo עם bucket 1, קל יהיה לחזור ולאתר אותו ולמחוק אותו. אבל בסביבה פעילה שיש פרויקטים שמורכבים מעשרות ריסורסים שונים, עדיף לתת להם tag שמזהה את כולם כשייכים לאותו פרויקט, כך אפשר אחר כך לחפש לפי tag את כל הריסורסים האלה, אם צריכים לאתר אותם בשביל לעשות שינויים או לוודא שכולם נמחקו והם לא רוצים ברקע כי שכחנו מהם. אז אנחנו נוסיף טאג איפה שאפשר. אנחנו שוב פעם מבטרים על Object Level Login כרגע, ואנחנו רוצים Default Encryption. כשאנחנו בוחרים Default Encryption, אנחנו יכולים בעצם לבחור שתי אפשרויות. אחד נקראת AES-256, שזה בעצם אומר שהאמזון S3 בעצם, הבקט עצמו, השירות של S3, מנהל לנו את המפתחות. אם אנחנו רוצים לנהל את המפתחות בעצמנו, מסיבה כזאת או אחרת. אנחנו יכולים לבחור ב-AWS KMS, שזה שירות ה-Key Management System של AWS, סליחה. בשביל הפשטות של ההדגמה, אנחנו ניתן ל-S3 לנהל את ה-Keys האלה. אנחנו לא צריכים מטריקות של CloudWatch במקרה הזה בשביל ההדגמה שלנו, אבל אם אתם צריכים לעקוב אחרי הביצועים של ה-S-Bucket, אז אתם יכולים לבחור את האפשרות הזאת.
לחץ על נקסט. בהגדרה וברירת המחדל היא שאנחנו עושים בלוק ל-all public access, כדי שהעבודה מולו תהיה אך ורק מתוך AWS, אבל שוב פעמים אנחנו רוצים לגשת מבחוץ, אנחנו יכולים לעשות פה הגדרות ושינויים. להדגמה שלנו, אין לנו צורך בזה. ופה יש דף ריוויו קצר שמראה לנו את כל מה שעשינו וסימנו. אם הכל מתאים לנו, נעשה create bucket. יפה. נוצר לנו הבקט, הנה הוא מופיע פה. וכמו שאתה רואה, כמו שאתם רואים, סליחה, הבקט נוצר, אנחנו יכולים להסתכל על הפרופרטיז שלו, אנחנו רואים שהוורז'נינג enabled, default encryption enabled, שאר הדברים שבחרנו לא להפעיל לא מופעלים. הפרמישנס שהגדרנו, אפשר לשנות אותם פה. יש לנו פה אפשרויות של management, אנחנו יכולים להגדיר פה את ה-life cycle, אם אנחנו רוצים שמשהו יקרה לאיזשהו קובץ אחרי כך וכך ימים, אז אנחנו מגדירים את זה פה, אפשר להעביר אותו למקומות אחרים, אפשר למחוק אותו, זה ה-expire your objects, אפשר לעשות פה כל מיני דברים. Access points, זאת גם אפשרות שאפשר להגדיר פה, בעצם מה שזה עושה בתוך AWS, זה יוצר איזושהי נקודה ש... נקראת access point, ובעצם אתם יכולים דרכה לתת לכל מיני תוכנות שרוצות אצלכם גישה ל-S3, זו גם דרך נחמדה. בואו נעלה קבצים לפה. סליחה, אפשר גם ליצור פולדרים, לצורך העניין, אפשר ליצור פולדרים שנקרא דמו. עושה לו סייב. ונבחר לעשות upload. באפלוד אפשר לעשות שתי אפשרויות. אפשר ללחוץ פה על add file, זה יפתח לנו את הסייר, ואפשר לבחור את הקבצים שאנחנו רוצים, או אפשר לגרור לשם. כבר הכנתי את האובייקט פתוח. אנחנו יכולים פשוט לגרור את כל הדמו לפה. זה מה שבחרנו לעלות, יש פה שני אובייקטים, זה המשקל שלהם. ונעשה next. פה אנחנו יכולים... לבחור להוסיף יוזרים או חשבונות ולתת להם הרשאות על התיקייה הזאת, על הקבצים האלה. במקרה שלנו אין לנו כאלה, זה רק אני, זה בסדר. פה אנחנו מחליטים איזה אחסון אנחנו משתמשים, סטנדרט, אינטליג'נט טירינג, סטנדרט, אינפריקוונט אקסס, כל האפשרויות האלה. אנחנו בוחרים בסטנדרט כרגע, זה הכי, הכי נחמד לנו. ו... נעשה upload. יש לנו למטה progress bar, הוא נעלם די מהר, אבל זה יתבצע. והנה ה-demo 1 שלנו, והנה הקבצים שלנו. עכשיו אם נבחר את הקובץ הזה, אפשר לראות את ה-latest version, שאנחנו מסתכלים כרגע על ה-latest version, ואת הגרסאות הקודמות שלו. כרגע יש רק גרסה אחת, כי לא עשינו בו שינויים. אנחנו עוד נחזור לזה. אפשר לעשות לו open ולראות מה יש בתוכו, במקרה שלנו זה סתם קובץ טקסט שיש בו שורה של טקסט. אפשר לעשות, אפשר לעשות copy path לקובץ עצמו, שזה בעצם הנתיב הזה. אם אנחנו נפתח את הנתיב הזה בחלון חדש, אנחנו אמורים לקבל הודעה ש-access denied, כי בעצם הוא סגור ל-public view, אז ה-URL הזה בעצם מנסה לגשת אליו מבחוץ, ואז הוא לא מצליח. אז אלה אפשרויות שלנו לגבי הקובץ הזה. עכשיו, אם אנחנו ניכנס, נעשה עדכון לקובץ, אני חושב שהוא לא פתחתי אותו, ונכתוב פה demo 1, second line, נשמור אותו. בואו נחזור לתיקייה שלנו. נעשה upload לפייל הזה. הפעם נבחר באפשרות של add files.
so next, next. הכל טוב. תכף הפרוגרס יגמר, יופי. עכשיו אם נחזור לפה, נפתח את הקובץ, אנחנו נראה שכבר נוספה השורה השנייה שלנו. ואם נסתכל על ה-latest version, נקבל בעצם את הגרסאות הקודמות שלו. זאת הגרסה שהעלינו לפני שתי דקות בערך, וזאת הגרסה העכשווית. אם איזושהי סיבה אנחנו לא אהבנו את השינוי הזה, אפשר פשוט לעשות לו מחיקה, וזה נגמר הגרסה שלנו החדשה, ואם נעשה עכשיו open, אנחנו בעצם חזרנו לגרסה הקודמת. אז ככה בעצם עובד הוורז'נינג. האינקריפשן פשוט רץ ברקע כל הזמן, אז אין לנו מה לעשות איתו. וזה סוף הדמו שלנו. ובסוף שלו, שנייה, אני אזיז את החלונית, אנחנו נבחר את הבקט שלנו, נעשה לו דליט, סיים את התפקיד שלו. בשביל דליט, אנחנו צריכים לכתוב את השם שלו, סוג של אישור, לוודא שאנחנו לא עושים משהו בטעות. וזהו, הבקט הזה איננו. וזה היה סוף הדמו הראשון. נחזור למצגת שלנו. CloudFront. CloudFront זה שירות ווב של מייקרוסופט, שמאפשר גישה מהירה, מאובטחת, לתכנים, לתכנים שאפשר להגיש אותם דרך הווב, דרך הדפדפן. הם נקראים במונח הכללי שלהם CDN, שזה ה-Content Delivery Network. אחד השימושים העיקריים שלו זה להנגיש את המידע שאנחנו רוצים שיוזרים יקשו אליו, שהוא יהפוך, שיהיה להם זמין הרבה יותר מהר, במיוחד באזורים שהם קרובים אליהם, זאת אומרת, אם יוזר נמצא בישראל והוא מנסה לגשת לאיזשהו אתר שנמצא בארצות הברית, ה-CloudFront מאפשר לו בעצם לתקשר בצורה הרבה יותר מהירה, ולקבל תכנים שהם קאשט, וככה החוויה שלו הרבה יותר מהירה, והפידבקים הרבה יותר מהירים. האפליקציה, הוויבט שלנו גם תגיב הרבה יותר מהר, ותהיה, השימוש בה יהיה יותר מוצלח. Edge Locations, זה בעצם הנקודות שבהם נמצאים ה-CloudFronts האלה בכל העולם, נקראים Edge Locations, והם מפוזרים ממש בכל העולם. יש, תכף אני אראה לכם מפה. כשאנחנו משתמשים ב-CloudFront ואיזשהו יוזר מנסה לגשת לתוכן שמוגש על ידי CloudFront, ה-CloudFront מזהה את האזור שבו נמצא היוזר ועושה בדיקה מאיפה הכי מהר הוא יקבל את המידע שהוא צריך, ואז הוא מפעיל את אותו Edge Location ומשם הוא שולח את המידע ליוזר. כמו שאמרנו, ב-Edge Locations יש גם caching, שזה מייץ עוד יותר את החוויית שימוש. כל התעבורה שבין ה-Edge Locations, התעבורה הפנימית, מתבצעת על ידי ה-Backbone של AWS, אז זה הרבה יותר מהיר מה-Public Network, זה גם הרבה יותר מאובטח, הזמינות שלו גם הרבה יותר גבוהה, פחות רגיש לניתוקים או בעיות של איטיות ופקקי תנועה. גם המידע שעובר בתוך הנטוורק של AWS בין השרת שלנו, או במקרה שלנו זה S3, ל-Edge Location, שלא משנה איפה הוא נמצא בעולם, אין עלות על הטרנספר הזה. אם אנחנו ננסה לגשת ל-S3 דרך Edge Location, התקשורת הפנימית לא עולה כסף. יש לנו פה מפה שמראה נכון לתחילת החודש, זה כל פעם מתעדכן, אבל זה נכון לתחילת חודש אוגוסט. אלה המיקומים של ה-Edge Locations, הכחולים זה Edge Location בודד, הסגולים
זה multiple edge locations, ויש לנו את ה regional edge caches, שזה גם כן יש פיזור די נחמד בכל, ברוב העולם. אז כמו שאתם רואים, גם בתל אביב יש לנו edge location שיכול לתת לנו גישה מהירה לתכנים, גם אם ה-S3 שלנו נמצא בארצות הברית. כל עוד הוא עובר דרך ה-CloudFront. זו דוגמה שמראה מה קורה כשלא משתמשים ב-CloudFront. זאת אומרת, אם יש לנו, למשל פה, קבוצת משתמשים באוסטרליה, והמידע שאנחנו רוצים שהוא ייגש אליו נמצא באירופה, אם אנחנו לא משתמשים ב-Cloud Location, אז הוא בעצם ניגש אליו דרך ה-Public Internet, אז הוא תלוי במהירות הספקים, באיכות הקווים שלהם, זה תהליך שלא תמיד מוצלח, ולפעמים המידע לא מגיע, או שהוא מגיע נורא, נורא לאט. לעומת זאת, אותה סכמה בדיוק, אם כן משתמשים ב-CloudFront, אותו משתמש מאוסטרליה עדיין מקבל את המידע שלו מה-S-Bucket שנמצא נגיד באירופה, אבל המרחק עבודה שהוא הרבה יותר קצר, הוא ניגש ל-edge point שנמצא פה, אם אני לא טועה זה סידני, והקצב עבודה שלו הרבה יותר מהיר, הוא צריך פיזית לעבור מרחק קצר יותר, והתקשורת מהנקודה הזאת לפה עוברת בתוך התקשורת הפנימית של AWS, היא הרבה יותר מהירה והיא מובטחת, וכל המידע עובר בצורה הרבה יותר מהירה, וחוויית השימוש יותר טובה. נעשה דמו של CloudFront. בדמו הזה שלנו אנחנו ניצור בעצם bucket מסוג S3, אנחנו נעלה לתוכו קבצי HTML שכבר הכנתי מראש, נגדיר CloudFront שבעצם יגיש את הקבצי HTML האלה. מדובר בסטטיק ובסייט, הוא לא צריך שרת, אין בו שאילתות מיוחדות, כל הקבצים הם נמצאים בתוך התיקייה שלנו. זה שימוש אידיאלי ל-CloudFront ו-S3 bucket, אם רוצים להנגיש אתרים שהם סטטיים, אבל לא רק. זה אתר דמו שהורדתי, שבעצם, ובדקתי שהוא באמת לא ניגש לשום דבר והוא יכול לעבוד אופליין, ניתקתי את הלפטופ מהאינטרנט, והאתר הזה עדיין עבד, אצלי מקומית, אבל אין לי איך להראות לכם את זה, אז אנחנו נסמוך עליי. אז בואו נתחיל בדמו. כרגיל, ניכנס לקונסולה שלנו. השלב הראשון זה בעצם ליצור S3 bucket ולהעלות לתוכו את קבצי ה-HTML. תהליך פה זהה לחלוטין למה שכבר עשינו קודם, פשוט פעם מדובר ביותר קבצים. פעם נקרא לו AWS Demo 2. ואנחנו לא עושים שום שינוי. גם לא חשוב לנו כרגע encryption וה-versioning לצורך ההדגמה. אנחנו כן רוצים לחסום public access, כדי שאם מישהו מאיזושהי סיבה קיבל שיתוף ל... ללינק הזה ישירות ולא דרך CloudFront, הוא לא יוכל לגשת לקבצים. ואנחנו יוצרים את הבאקט. אנחנו נעשה upload, ונגרור לשם את התיקייה שיצרתי, שנקראת website. יש פה 159 קבצים, ושוקל 7.5 מגבייט. ואנחנו משתמשים שוב פעם בסטנדרט, עושים upload. הפעם הפרוגרס כבר קצת יותר ברור ופחות מהיר, אבל...